בוקר טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, תוכנית הבוקר של ערוץ 20, לצידי כאן, מישל מכנין, בוקר טוב לך. בוקר טוב, בועז. אז תשמעי, אני רוצה רגע לפני שנתחיל ככה עם הפוליטיקה, זה גם פוליטיקה, אבל זה, את יודעת ככה, להסתכל מהצד על מפלגת תלם, ראשי תיבות, מפלגה ללא מנדטים. ככה אני רואה את זה. אבל תשמעי, כשאני מסתכל על הכל, אני רוצה באמת לספר לעם ישראל משהו מאוד, נקודה מאוד מאוד פשוטה, תראו, איזה תותח, בוגי יעלון. איזה איש של אמת, איזה איש... אצלו הכל מדויק, אין פיקשושים, הכל לפי הספר, שחיתות, הוא הנלחם הגדול ביותר. הוא באמת, הכי חשוב לו זה הצדק. הוא אפילו שלח הביתה את עורך דין הבורי, אני קורא ככה את הכותרת אצלנו, הבוקר הזה. למה? כי הוא חשוד בפלילים. איזה תותח, איזה תותח. הוא לא רוצה את ראש הממשלה, למה? כי הוגשו נגדו כתבי אישום. הוא אומר את זה, נכון? הנאשם מבלפור. איזה איש תותח, איש אמיתי. אבל, גונן בן יצחק שהצטרף אתמול לרשימתו, לא הוגש נגדו כתב אישום? זה לא. ברח לך, בוגי. פספסת, שכחת, מה? ככה לא עושים. ככה לא בונים חומה. אבל תלם, מפלגה, את יודעת... תנועה ללא מנדטים, ראשי התיבות אולי, ככה. זה מה יש, סדר, בוגי אלון, הבית במראה הקרובה, ותראה איך אתה צולל למעמקי השמאל, כי נדחקת מהימין, ככה זה עובד. טוב, אמרנו את שלנו, אנשים קיבל אפילו יותר רייטינג ממה שיש להם, אז שוב בוקר טוב מישל, ואנחנו יחד נאמר בוקר טוב לחבר הכנסת אוריאל בוסו, שס, בוקר טוב. בוקר טוב לך ולמאזינים. אז תשמע, הקשבנו אתמול, ובאמת רציתי לשוחח איתך בעניין הזה, שמענו אתמול את ההחלטה של בגץ. בגץ שמחליט שבמדינת היהודים אפשר להכניס חמץ לבתי חולים. ולמה הוא מחליט? כי הוא יכול. קודם כל, התייחסות שלך, אתה גם ירת להגיב בנושא הזה, אז זה היה, לא? תראה, ודאי שזה הזיה. אני דיבה אחת, אתה יודע שבהרכב הזה, בין שלושת השופטים, היה שופט אנדל, בדעת מיעוט. שהוא אמר, זה לא נושא לבית המשפט, זה נושא שצריכים לדון בו בחקיקה. זאת אומרת שזה לא משהו שפוליטיקאי אומר. גם בתוך בית משפט העליון היה מי שאמר את זה, אבל אם תאזו השופט היחיד שהוא שופט דתי אולי, אז הוא דיבר בכיוון הזה. והדבר היחיד שהפריע זה שאם יש פה פשרה שמוטעת, פשרה שגם כן היועץ משפטי לממשלה כתב אותה ואמר, מדובר בפשרה אמיתית, שיוכלו לעשות מקומות נפרדים, שאתה יכול להכניס שם חמץ, יכול להכניס מה שאתה רוצה, אבל הקו הכללי צריך להיות בית החולים, שהוא צריך להיות, ובשביל שאדם יהודי שמגיע לבית חולים בימי הפסח, והרבנות תוכל להכשיר ולתת לו אוכל, וזה לא יחד על השני. כן, אבל אולי אני רוצה רגע, אני רוצה לפני שתמשיך בעניין הזה, אולי הבעיה היא בכלל במילה פשרה. למה אנחנו צריכים פשרה במדינת היהודים על חמץ? למה פשרה? למה צריך פשרות? מה, אנחנו בשוויץ? אנחנו בלונדון? למה צריך פשרה? אתה כל כך צודק שאני מקווה שמדינות העולם לא יסתכלו עלינו, וכשמבטלים את האפשרות לעשות ברית מילה או שחיטה במקום מסוים באירופה, יגידו, אם במדינת היהודים חמץ זה לא דבר שהוא, אתה יודע, חובה, אז אנחנו יכולים להרשות לעצמנו מה כל אחד יעשה ומה לא יעשה גם כן. אני טיפיתי מכל הגופים הליברליים בעצמם שבשם חופש הדת ייתנו את האפשרות. למה אחרת אני קורא לזה כפייה חילונית. הרי לפי כל הבדיקות, לפי כל הסקרים, רובה מוחלט של העם היהודי במדינת היהודים שומרים על חמץ, על איסור חמץ ואכילת מצות בפצח. ודווקא כאן בית המשפט החליט ללכת פשוט נגד כל כיוון, נגד כל פשרה. אתה יודע מה, גם... זה הפתיע אותך? זה הפתיע אותך? לא הופתעת. אבל כל פעם זה מפתיע מחדש. אתה יודע שיש חוק שהונח, שיושב ראש הממשלה אריה דרעי, נתן הוראה לחבר הכנסת ארבל, להניח את זה חוק זכויות החולה. אתה יודע מה, אתה תשמע את החוק, אתה תבין, אם גם בזה בית המשפט לא חיכה לחקיקה, חוק זכויות החולה קובע שבית החולים יהיה לו את הסמכות להחליט. למה? למשל, אתה אומר לי, בית החולים בנצרת, אף אחד שם לא יהודי. אתה יודע מה? החוק אומר שבית חולים מעניין הישועה לא ידינו כבית חולים בנצרת. מנהל בית החולים יוכל להחליט לפי הציבור שלו
אם הקו בבית החולים הזה יהיה שמירה לחמץ או לא שמירה לחמץ. זה החוק הזה אומר, זאת אומרת, אנחנו יודעים לתמרן ולהתאים את עצמנו באמת למקצב, למקום, לאנשים ולעידן. אבל בית המשפט לפעמים פותח את כל הסממנים שיש לנו לפעמים שהם נקראים הסממנים היהודיים והולך עם זה ראש בקיר ולא נותן לאפשרות חקיקה ולא מתחשב בכך שמדובר בשאלות מעבר שאי אפשר לחוקק בהם את החוקים. זה פשוט מקומם פעם אחר פעם. ומה השלב הבא? תחבורה ציבורית בשבת? הרי חמץ זה הרבה יותר, לא הרבה יותר, שבת זה בעצם על הכל, אבל אתה יודע, ההסתכלות, אין פה הרבה או פחות, זה שניהם דברים חמורים מאוד מבחינת ההלכה, מבחינת האיסור, אבל גם אתה אומר, מבחינת המסורת, לא צריך להגיע בכלל לאיסור, אלא לרצון של עם ישראל. אז גם תחבורה ציבורית בשבת, אולי גם נבטל את החופים הנפרדים, כאילו זה, מה הבעיה? אתה יודע שבמדד האימון בבתי המשפט, פוליטיקאים תמיד אומרים שהכנסת נמצאת בתחתית. בסדר, אתה יודע מה, יכול להסכים, לא יכול להסכים, זה נתונים. היום בתי משפט מגיעים כמעט לנתונים הללו, במדד האמון, וחבל שבית המשפט העליון דווקא מגיע לעצמו את המצב הזה שראינו בכנסת פעם אחר פעם רצו לחוקק נגד בתי המשפט חוקים. ואני חושב שהיום יותר מובן לכולם שפסקת ההתגברות היא דבר שיהיה חיוני בקדנציה הבאה לאחר הבחירות, ואנחנו נעמוד על כך שבתי משפט לא יתערבו בדברים שהם בסיסיים של החקיקה. תגיד לי, חבר הכנסת בוסו, למה רק שס נלחמת ונאבקת בנושא הלכה, שבת, גיור, כשרויות, כל הנושא הזה, נישואין אזרחים, כל מה שאכפת לרובנו בעם ישראל, צריך לומר, אני לא ראיתי את זה, אתה יודע, אצל מפלגה של נפתלי בנט שמדברת על ציונות עם המילה דתית. למה רק אתם? לתאר. תזכורת נוספת, אתה יודע, אני תמיד אמרתי מעל דוכן הכנסת, ואמרתי גם בתקשורת, אני מזכיר דמין לפנלי בנט, פוליטיקה זה לא בנק של מנדטים, אתה יכול לרצות הכל, כשאתה רוצה את הכל בסוף אין לך כלום, ואנחנו רואים לי גם מתחת אחוז החסימה. נועד שעת מאז ומתמיד נקטה לעצמה קו, מעבר לכך שהיא מטפלת בנושאים החברתיים, במוחלשים, בסיוע, כמו המענק שראינו שרה ברגדרי נתן 700 מיליון שח לנזקקים שיוכלו להם לאכול, אנחנו מפלגה מסורתית שמטפלת בדברים האלה כאלף בית. יש מפלגות שבשם רצון לקחת עוד מנדטים מהצדדים היותר השוליים של המפה, שותקים בדבר הזה, שותקים בחוק השוויון או בזכאות או בשביל לגרוף עוד קולות, בסוף מאבדים את הכל וזה מצער. אבל אתה יודע, לפחות בסוף הציבור כן יודע מי מחר יהיה לו המזוזה האמיתית שתשמור על המסורת ועל הערכים ועל היהדות, וזה אנחנו נמשיך לעשות כפי שעשינו עד היום תורתו של מרן הרב עובדיה יוסף, ואנחנו עושים את זה בגאון ובעוז ובגאווה אמיתית. אתה חושב שיש צורך במפלגה דתית ציונית כמו שסמוטריץ' שואף אליה, או שזה רק ללחץ על בנט? אני לא יודע, אבל על המפלגה כזאת? לדעתי כבר כולם יודעים שהנושא הזה איבד את המומנט האמיתי. מפלגת מפד"ל העתיקה, היא הייתה מפלגה שתורשית עם, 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 עם חומרים, עם הטבעת חותם ותפקידים בכירים, אבל ככל שטושטשו הקווים בקו האידיאולוגי, אז גם כן שאר דברים לא. אז אנחנו בסוף בסוף, אני חושב שאנחנו נדע להיות בית ככולם, כמו שהיינו עד היום, ומקווה שגם כן המפלגות אחרות, שנתלי בנט, הסמוטריץ', אם יתפצלו או לא יתפצלו, אנחנו יהיה מי שיעמוד איתנו איתנים בקואליציה הבאה. אם אנחנו כבר משווים בין הסיעות, אז בדרך כלל תנועת ש"ס ידועה בתור אחת שנצמדת לנתניהו ולרשימת הליכוד. מה צפוי עכשיו עם השינויים הפוליטיים במערכת? אין שינויים, אין שינויים. אני צריך, את יודעת מה, אם כבר שאלת את הנושא הזה, הנאמנות שלנו עם נתניהו וההתעמדות, זה לא התעמדות עיוורת שאין לה הסבר. הנה רק בקדנציה האחרונה, בקואליציה האחרונה, הקצרה של המספר חודשים. אין חוק אחד שהליכוד הרים דגל נגד היהדות, אם זה בנושא הנישואין, בפונדקאות, בשוויון והכל. ויתרה מזאת, כל חוק שאלו נגדנו ונגד היהדות הם גייסו רוב. יש לך משמעת אמיתית, והם עזרו לנו פעם אחר פעם להפיל את החוקים הללו. זה יעמד בזכותם לאורך שנים. בחלק הזה יש מפלגות אחרות שמורכבות מכל מיני פסס של אנשים שבסוף אין לך שליטה עליהם, כי אתה רוצה לרצות את כולם, אתה יכול להגיע למצב שנשמע ציעתית של 30-35 מנדטים שכולם הצביעו כמי
משמעת קואליציונית, גם בנושאים שחלקם אפילו, בעני מאמין שלהם לא רוצים להצביע כך. וזה הסיבה שהתיאום שלנו עם הליכוד, וההמשך שלנו עם נתניהו. אני חושב שבנושא הזה ודאי שלא יש שינוי, לא רק חושב, אני בטוח. כן. ואני גם סמוך ובטוח שראש הממשלה נתניהו ירכיב את הקואליציה הבאה, איך אומרים, כמעט בקלות. ולא, אין לנו ספק בעצם הזה. תגיד, רציתי לשאול לך, ראיתי איזה סקר בטוויטר, ארבעת הח"כים החדשים של ש"ס, מי אתם חושבים שהכי ראוי, ואם אני לא טועה אתמול בלילה, כשעוד ראיתי את הסקר, אז אתה שמה בפער של יותר מכפול מכולם, מה, יש איזה רצון כבר לתפקיד בממשלה הבאה? אני לא יודע מי מראית את הסקרים הללו, מה שעשים. קיבלת מחמאה, תשיב בתשובה, לפחות תן לנו משהו על הבוקר. אבל אנחנו, הייחודיות שלנו שאנחנו מאוחדים, אני גם כן זהו לי את הסקר בערב אתמול וראיתי, מדובר בארבעה חלקים מלבדי, עוד שלושה חלקים רציניים, חרוצים, טובים, לשמור שעת הרב הרברי, הוא יודע, חומו בפינצטה לקחת כל חבר כנסת, ובכנסת סיעת שעת היא מאוחדת, ומתואמת, ואין לנו תחרויות אחד עם השני, בוודאי לא בנושאים התפקידים ולא בכל דבר. כשהרב הרדר ישלק תפקידים בציעה, אם זה סגן שר או סגן יושב-ראש הכנסת, ותבדוק עם מה שאני אומר לך, זה לא סיפורים. היה מריבה ביניהם, כל אחד אמר, תיתן לו הוא לפניי ותיתן לו הוא לפניי, מה שבכלל לא קורה בציעות אחרות. וככה זה יצאנו וכך זה ימשיך. הלוואי וככה באמת אצל כולם. אני רוצה לסיום לשאול אותך, אתה יודע, סיפרתי למישל כאן לפני התוכנית שאתמול בדרכי לאולפן של ערוץ 20 בירושלים, עברתי דרך השכונות החרדיות, אני מדבר איתך לאזור רבע לשבע, היו קצת מחסמים לפני בכניסה לירושלים, קצת עיכב את התנועה, ואני עובר בשכונות החרדיות, אתה בטח מכיר את כל האזור הזה מסביב לרחוב יפו, קצת לפני, קצת אחרי, ריק. אין חרדים בחוץ, כולם בבתים נשמעים לסגר, ואני אומר כולם, אני מדבר על כולם, בן אדם שניים בחוץ, לעומת זה כל הדרך, לעומת זאת כל הדרך ראיתי אזרחים מטיילים חופשי. למה הסיפור הזה שתמיד נתפלים לחרדים, שכאן זה בדיוק הפוך? אתה ראית במו עיניך ואת הכותרות אתמול, עוד פעם תפסו איזה תלמוד תורה, או בית ספר של מספר בנות שנכנסות אליו, והפרות, כשמדברים על הפרות, תמיד שמים את התמונה של החרדים, 98-97% מהציבור החרדי ממושמע, אבל לא רק ממושמע, כמו שאתה אמרת, הרבה יותר ממושמע מציבור אחר. כשאנחנו מחליטים לקבל את הסגר, אנחנו עושים את זה עד הסוף על מלא. אני גם כן חזרתי אתמול והלכתי לבקר, לטפל באיזה נושא, חדיתי בזור תל אביב, בשביל לראות, ואתה פשוט רואה תנועה ערה, מה שאתה לא רואה בשכונות החרדיות. ולצערנו, אני מקווה שלפחות בחלק הזה, ערוץ 20 וגופים אחרים, לא שותפים להסתה הבלתי פוסקת נגד הציבור החרדי, יהיו מאות הפרות אחרות, ותמיד יבלטו השוליים שבשוליים שבציבור שלנו לפעמים, ואת התמונות האלה ישימו, הסתה הזאת חוזרת פעם אחר פעם, לצערי לא רק בפשרות, אבל אנחנו, לא מעניין אותנו מה יגידו נגד, או מה ישימו איזה תמונות, אנחנו גם לא נתנהג כמו בדגיני בלפור, אנחנו נמשיך על לשמוע על החיות, נדין ונשמע את הנפשות אחרים, כשאנחנו חושבים שכך צריך להיות, אנחנו עושים את זה ועושים את זה על מלא. חבר הכנסת אוריאל בוסו, אני מאוד... בוסו או בוסו? איך אני אומר נכון? בוסו. בוסו, אז אמרתי נכון. תודה רבה לך ושיהיה יום נפלא, תודה רבה. תודה לך. תודה. תשמעי, באמת, מישל, רגע לפני הפסקה, אני חייב לומר לך, אני מסתובב באמת המון בארץ, אני עושה כל יום קריות, ירושלים, הלוך חזור, לפעמים אני חותך לכיוון תל אביב, לפעמים למקומות אחרים. עכשיו זה קורונה וזה סגר, אז אנחנו עושים ישירות לעבודה, אבל גם בדרך, את רואה, בדרך, את נכנסת לשכונות חרדיות, זה לא מה שאפילו קורה אצלי בעיר, או בעיר שלי, או בכל מקום אחר, אנשים מסתובבים, ושמה, לא הסתובבו, עברתי בשתי שכונות שונות. ריק ברחוב, אני מדבר אותך על רחוב שיש בו בתי כנסת וסופר וכל מה שאת רוצה שם, וריק. להבדיל מתל אביב, שאנחנו יודעים שאנשים מסתובבים ברחובות באופן חופשי. כן, שוקי לוינסקי, איך שקוראים לו שם? ואין תיעוד. את זה אנחנו לא רואים בתקשורת, אנחנו לא רואים בכותרות. בתקשורת השמאל, כן, צריך לציין. טוב, אנחנו חברים נצא להפסקונת קלה, אחר כך נראה קטעים מהרעיון אתמול עם ניר ברקת, נדון גם בזה, ויש לנו עוד רשימה ארוכה של מרואיינים, אלי ציפור יהיה איתנו ועוד הרבה הרבה אחרים, יהיה מעניין, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. פתוח, כאן מאולפן ערוץ 20 בקריית אתא, חזרנו חברים, שעתיים איתכם, כל בוקר כאן,
בערוץ 20, 6,706 מאומתים לקורונה ביממה האחרונה, מישל, זה פעם ככה, פעם ככה, זה קצב לא פשוט, וזה מזכיר לנו ומבהיר לנו למה אנחנו נמצאים בסגר, למרות שאנחנו מבחינת חיסונים עושים בית ספר לעולם, צריך לומר, בקטע הזה ראינו גם אתמול מישל את ראש הממשלה, בנימין נתניהו מקבל את המטוס עם החיסונים הנוספים, אגב, בסוגריים אני חייב להגיד, אמרו לי שהאייפונים לא מגיעים כי אין מקום ושמים את החיסונים במקום. זה אמיתי לגמרי. אבל אנחנו רואים באמת משל את הקצב הזה, וישראל באמת צריכה להיות גאה במה שקורה כאן. כמו שאמרת, אנחנו עושים בית ספר גם לעולם המערבי, זה שכל הזמן השבו אותנו אליו, ואמרו שאנחנו מאחוריו בכל כך הרבה צעדים, ראית את השמאל מנסה להציג אותנו ככאלה שאפילו לא מתחרים ראויים לאירופה או לארצות הברית, והיום אנחנו כמה צעדים לפניהם. כמה צעדים לפניהם, ואתמול שוחחנו עם ניר ברקת בראיון בסיפור המרכזי, מעניין לשמוע אותו, תראה, ניר ברקת תמיד הוא נינוח, הוא לא, אם אני משווה בדיוק שבוע לפני, או אני לא זוכר בדיוק איזה יום, אבל שבוע לפני את הרעיון שהיה באולפן עם נפתלי בנט סוער, וראית את הרעיון הסוער הזה, היא פשוט יצאה מכליו, לעומת אדם שלא נלחץ, אתה גם אומר לו, תשמע, הבטיחו לך שר אוצר, לא קיבלת, זה פרסום ראשון שלנו היה בזמנו אז, והבטיחו לך עוד דברים כאלה ואחרים, ואת שומעת מה איש, לא, אני הולך בדרך שלי, אני רגוע, והוא באמת רגוע, אני מכיר אותו אישית המון זמן, האיש רגוע, מאוד מאוד רגוע, אין ספק שמדובר בעילוי פוליטי בתוך הליכוד, לא? זה איש שיודע לקחת אחריות עצמית ולקבל את כל הבוחרים, לקבל את החלטת ראש הסיעה, להבדיל מיסר, שראינו שכשלא קיבל מה שרצה, מיד פרש והקים לעצמו סיעה משלו. זה איש שיודע לקחת אחריות בשעת צרה, וראינו כאן שהוא באמת קיבל באופן מאוד יפה סוג של תיק שנלקח ממנו, ובכל זאת מה שחשוב לו זה לשרת את אזרחי ישראל לפני הכל. כן, מעניין, באמת, איש שבא מהתחום העסקי, ובוא נגיד, לא חסר לו, הוא לא בא לפוליטיקה בשביל כסף, הוא לא בא לפוליטיקה בשביל מעמד, היה ראש העיר ירושלים, לדעתי זה הרבה יותר מאשר להיות חבר כנסת, וכששאלנו אותו גם על הפריימריז, אז הוא אמר, אני רוצה, אבל אם ראש הממשלה החליט וככה התקבלה החלטה, אז הכל בסדר, ממש בלי להיכנס לכל מיני פולישטיקים ודברים מסביב. בואו נראה את הרעיון הזה שקיימנו אתמול בסיפור המרכזי עם ניר ברקת, הנה. תראו חברים, גדעון עזב כי הוא הבין שאת ביבי הוא לא מנצח, ויום אחרי נתניהו אני מביס אותו. לכן, אני אצטרף אליו? הוא צריך להישאר ולהצטרף אליי. אתה אומר שהוא עזב כי הוא פחד ממך? הוא ידע שאני מנצח אותו יום אחרי נתניהו. נגמר לו הדרך להיות ראש הליכוד, להוביל את הליכוד, ולכן הוא חיפש חלופות אחרות. אגב, רוב האנשים שאיתו, אתה תגלה שבעצם נגמר להם מסלול הקידום בתוך הליכוד. כמו אלקין. כמו אלקין, כמו יפעת שאשא ביטון, ואחרות שהצטרפו שם. הם הבינו שבליכוד הם בתחתית או בזנב של הרשימה, ולכן לא הייתה להם ברירה במחאות כפולות, והם מחפשים חלופה. אתה יודע, מטייבים את זה, מציירים את זה בכל מיני ציורים, אבל זו האמת לאמיתה. לא היה לו סיכוי להצליח בתוך הליכוד, ולכן הוא הלך לחפש חלופה. אז אני אשאל אותך, אבל אולי אתה הפרייר, הרי בבחירות הקודמות ראש הממשלה ישב איתך, ודיברתם על חבילה כלכלית. אמר שהוא יהיה שר האוצר. אמר שתהיה שר האוצר. בסופו של דבר, השיקולים הפוליטיים הכריעו, ושר האוצר הוא ישראל כץ, אתה אמנם מבט הביקורת, וגם בטח עכשיו יבואו, אתה לא חושש שכאילו, אתה יודע, שעושים בך שימוש, ובסופו של דבר, אתה יודע מה, בסופו של דבר, תושלח בצד הדרך? אז תראה מה קרה. אני, למרות שלא קיבלתי תפקיד, נשאר נאמן לליכוד, לדרך, מסייע ונאמן לראש הממשלה, מציע רעיונות, מכין תוכניות עבודה, איך לפתח את יהודה ושומרון, איך לעבוד בצפון, בדרום, מכין תוכניות, והגשתי, והמשיך להגיש לראש הממשלה, איך לייצר פתרונות גם לקורונה, את התוכניות שלי כבר הגשתי לאנשים שקרובים אליו. תוכניות למה? לעכשיו? למצב כן, החדש? כן, כן, לקורונה. איך אנחנו מתמודדים בקורונה? אני מיד אדבר על זה. ואני החלטתי, למרות שלא קיבלתי תפקיד, להישאר בליכוד. והנה אחרים, אולי הם הרגישו לא טוב בתוך הליכוד, והם החליטו שמשיקולים אישיים, לא משיקולים אידיאולוגיים, משיקולים אישיים, הם החליטו לעזוב את הליכוד. תראה לאן הגיע בוגי אלון. תראה לאן הוא הולך, הוא כבר, הוא מדבר על צוללות, אבל הוא צולל שמאלה, עמוק שמאלה. אני החלטתי שהליכוד זה הבית, אידיאולוגית, פרקטית, אז לא תמיד אני מקבל את כל מה שאני רוצה, אז מה קרה? אוקיי. לא קרה שום דבר. אז אתה לא מקבל את מה שאתה רוצה? אבל בשורה תחתונה, רגע, כן. עוד דבר אחד חשוב. כן. כל סקר שאתה תעשה,
אתה תגלה שאחרי נתניהו, ואני נאמן לו ויעשה הכל בשביל לעזור לו להצליח, אחרי נתניהו אני מוביל בליכוד. והדבר הזה, אולי בזכות העובדה שאני נאמן, ואני לא פוזל, ואני מכין תוכניות עבודה, ואני מוכן לקבל את ההחלטות, גם אם אני לא מסכים לכולן, זה בסדר. אולי גם היחידי שלא התווכחת, זה שלא קיבלת תפקיד. ראש הממשלה קיבלת החלטה, קיבלתי. אולי אתה כאילו בא, אתה בא מההייטק, אתה בא מעיריית ירושלים. מה זה? ביזנס, ראי אקדמה, ביזנס. ביזנסמן. רגע. זה מפלגה, כולם עם אמוציות, כולם עם יצרים, ואתה שם בשקט. אתה שכחת משהו קטן. כן. העיר ירושלים, קטנה כזאת עם 900,000 נפש, כמעט אין נושא שלא ישב לי על השולחן שנדרשתי לטפל בו. יותר גדולה מכל מפלגה כמעט. אני רוצה להזכיר לך שהתמודדתי מול ענקים ברמה הלאומית כשנבחרתי, ואני רק... אבל תכף אני זוכר אפיזודה מול אלקין בתור ראש עיר ושר ירושלים, נכון? בקטנה. כל כך הרבה אתגרים ישבו לי על השולחן, ואני יודע לא להתרגש מהם, ואני יודע, אני רץ למרחקים ארוכים, מסתכל לטווח בינוני ארוך, ולא מתרגש אם אני מקבל... אבל אמרת בתחילת הדברים שלך כאן, אמרת, הליכוד מנצח. אנחנו מנצחים. כן, אני אסביר לך למה. רגע, שאתה אומר אנחנו מנצחים, זה אנחנו מנצחים ומרכיבים ממשלה עם בנט, או אנחנו מנצחים ואחר כך נראה מה קורה. קודם כל בוא נדבר על הליכוד בראשותו של נתניהו. תראה, בוא ניקח קצת בפרספקטיבה. ראש הממשלה עבר 8 שנות אובמה בהגנה. ניצל בצורה הטובה ביותר את חלון ההזדמנויות עם הנשיא טראמפ והביא הסכמי שלום. מי חלם שאפשר להשיג הישגים כאלה? 2, בקורונה. אנחנו בינינו לא העם הכי ממושמע בעולם. אני מכיר עמים יותר ממושמעים. אבל מה זה יצירתיים? תחשוב, כשראש הממשלה התנפל על הנושא של הקורונה והביא לנו את החיסונים בצורה שאף אחד לא מבין איך הצלחנו. והעם שלנו, באופן היצירתי, הוא, ואני רוצה לתת גם קרדיט ליולי אדלשטיין, לשר הבריאות, תראה איפה מביאים אותנו. אנחנו בקדמת העולם, ביצירתיות והתמודדות עם מגפה. ואני אומר לך שעכשיו, שאחרי שאנחנו כבר רואים את האור בקצה המנהרה, אחרי שראש הממשלה פרץ דרך של שלום, ופרץ דרך להוציא אותנו מהסיפור של הקורונה, עכשיו ראש הממשלה יתעסק בכלכלה, ואין אף אחד במדינת ישראל שיודע להתעסק בכלכלה כמוהו, להביא פתרונות כלכליים. ומשרד האוצר עכשיו הוא גם כן יצירתי וחושב. רגע, התחלתי... מחוץ לקופסה, לא, אני טועה, אתה יודע, אני רוצה להתקדם. אני הבנתי שראש הממשלה, אנחנו מבינים, אבל אתה מעניין אותנו, אתה יושב. אז מיד אני ארחיב עליי או עלינו, על מה שאתה רוצה, אבל אני קודם רוצה להבהיר כמה הדבר הזה חשוב. אני חושב שהציבור הישראלי מבין שיש מישהו שיש לו פרספקטיבה בינלאומית עם המון ניסיון, קוראים לו בנימין נתניהו, הוא עובד בדרך של המחנה הלאומי של הליכוד, עם אחריות לאומית, אחריות בכל פרספקטיבה. וחד משמעית, יש לנו אתגרים בתחום הכלכלה. ואני אומר לך שאתה תראה בקרוב מאוד את ראש הממשלה נכנס לעומק לנושא הזה, אני כבר רואה את זה, והציבור יגיד, רגע, אנחנו לא מצליחים להבין. יש לנו שלום, יצאנו מהקורונה מובילים בעולם, אנחנו בכלכלה, אין לי ספק שהצעדים הבאים שיביאו, שראש הממשלה יאמץ, עם משרד האוצר, עם שר האוצר, עם כולם, רק הליכוד יודע להביא את זה. מי? גדעון סער יביא את ה-400,000. גדעון סער יודע להתמודד עם האתגר הכלכלי הבלתי נקנת שעומד מפנינו. לפיד יודע לעשות את זה? בנט יודע לעשות את זה? לאף אחד אין אפילו חלקיק של הניסיון של ראש הממשלה נתניהו. ולכן, אני מאמין בסופו של דבר שעם ישראל יסתכל מה טוב לעם ישראל. ומה שטוב לעם ישראל בעת הזאת, הייתי יכול, אתה יודע, בתוכנית אחרות, יבואו יגידו לך נאשם, כתבי אישום וכולי, אבל זה לא מעניין. בסדר, כן. למה, זה הביא מנדטים. לא. זה הביא מנדטים, מה אתה רוצה? זה הביא 3 מנדטים. אנשים יודעים מה עומד על הפרק. כן, הכל תפור, מכיר. הכל, לא. כל אחד יודע בצד שלו. בסופו של דבר, כן, כל אחד יש אותה. כן, התקופה שעברנו היא לא פשוטה. בקורונה יש אנשים שנפגעו מאוד מאוד קשה, אבל אני אומר לך, אני מסתכל על כמות העסקים. כל שנה בממוצע נסגרים 55,000 עסקים, סליחה, נפתחים 55,000 עסקים ונסגרים בסביבות 45. נטו 10,000 כל שנה. ואם אתה מסתכל על 18-19, נפתחו 20,000 עסקים. אם לא עושים כלום, ב-20-21 יסגרו 90,000 עסקים. ואני אומר לך שזה לא בשמיים להמשיך, לתת עוד חבילת סיוע גדולה, הלוואות שהופכים למענקים. זה משהו שאתה יודע שהולכים לעשות? אין לי ספק שכן. מה, טוב, אבל תן לנו איזה משהו אופטימי מתוך הראש הכלכלי שלך. בכל זאת, צריך להגיד, הבן אדם, הייטק וזה, חברה גדולה, מחר, עשה אקזיט, מה צריך לעשות? כאילו, בתעמלק לנו את זה להדיוטות. שני דברים פשוטים. דבר ראשון, אנחנו צריכים למנוע סגירת עוד עסקים, ולתת להם מנות סיוע.
למשל, אם כולם קיבלו כמה מנות סיוע כל חודש, כל חודשיים, תן להם 3 מנות סיוע, 2 מנות סיוע, כהלוואה שהופכת למענק אם אתה עומד ב-60% מהעובדים שלך אחרי שנה. כן. זאת אומרת, אנשים שיודעים שהם יוצאים מהקורונה, שהם לא פושטים רגל, יקבלו מענק שיוציא אותם כמו זינוק בעלייה. הצעירים לא בדיוק יודעים מה זה זינוק בעלייה. אבל היום לעסק להניע מחדש, הוא צריך מלאי, הוא צריך עובדים, לשלם חובות, הוא לא יכול להניע בלי שניתן לו חבילת סיוע נוספת. וכשאנחנו מסתכלים על היציאה מהקורונה... אבל זאת אומרת, ניתן לו למי? כי אתה לא יכול לדעת אם העסק מסוגל להחזיר או לא. זה בסדר, שאלה... אתה נותן בגדול לפי גודל ההפסד שהיה. בטוחות כלשהן? הפרטים לא חשובים כרגע, הפרטים אפשר לעבוד עליהם. זה דבר אחד. דבר שני, לתמרץ, לפתוח עסקים חדשים. אנחנו צריכים לראות שהיום השוק שנוצר לאנשי עסקים, ליזמים, לעצמאים, הוא כל כך גדול, שאנשים מפחדים פחד מוות לפתוח משהו חדש. צריך לעזור לאלה שהם על סף סגירה, לעזור להם לצוף, הם היו בריאים לפני הקורונה, לעזור להם... אני צריך לומר, אני מהיכרות עם חלק מהאנשים, היו פה מחזורים, ואומרים את זה, בעלי עסקים, לא עסקים גדולים, היו פה מחזורים בנובמבר, דצמבר, עצומים, כמו לפני פסח, היציאות והכניסות מסגר, גם כן, קצת... מפיק, זה ברור. הטריפו את המערכת, לא, עלייה מאוד גבוהה. בסדר, אבל אני מסכים, האמת הרוב בדיוק. יש לנו כסף לכל המהלך הזה? חד משמעית, כן, אין בעיית כסף. טוב, שמענו מהלך הרעיון שהיה אתמול בסיפור המרכזי, שראינו אותו כעת. מישל, אני חייב להגיד לך שיש לא מעט פרגונים לניר ברקת כאן ברשת. יש גם מישהו כתב חנפן, כל מיני, אבל בסך הכל מפרגנים לו על הדברים. זה רוגע כזה, זה רוגע שאתה מחפש אותו אצל פוליטיקאים. לא משנה אגב מה דעתם, אני מדבר בכלל בכללית, אתה מחפש אצל בנם את הרוגע הזה ולא את ההתלהמות ואת הוואו, וואו, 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 וואו. ולברקת היו יותר מספיק סיבות לעשות וואו וואו, כי הבטיחו לו ולא קיבל, ועושה תוכניות, והשתמשו בו, וכל מה שאת רוצה, והוא זורם, אומר, זה הפוליטיקה, הכל בסדר. זה לא רק רוגע, זו גם יציבות, זו ההבנה שיש לך נציג בכנסת או בממשלה בהמשך, שיושב ומגיב בצורה רציונלית לתנועות במערכת הפוליטית, אם מחר יקרה אירוע קשה כזה או אחר, הוא ידע להגיב ברוגע ולא יתנפל בצורה לא רציונלית. אז זה מישהו שאפשר לסמוך עליו, וזה מה שהציבור מרגיש. כן, טוב, רגע לפני הפסקה אני רק אקרא כאן את התגובה של עליאב וינר. את חייבת לשמוע. כותב בו, אז תפרגן קצת ללפיד. הוא היה במטוס עם החיסונים, עם הסבא במדי סבל, בבטן המטוס. החיסונים זה עבודה של לפיד. אתה טועה, עליאב היקר, אנחנו בדקנו. לפיד היה במטוס בדרך להסכם שלום, בחלם חופש לדייל, סיפור אחר לגמרי, התבלבלת במטוס, הוא עכשיו על הסכמי השלום. חיסונים מבחינתו עוד לא הגיעו. 2 מיליון מחוסנים, זה כנראה לא כאן. טוב, הפסקה קלה, אחר כך נמשיך עם עוד נושאים מעניינים, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו ואנחנו רוצים לומר בוקר טוב לחברנו היקר, אלי ציפורי, בוקר טוב. בוקר טוב, בועז. אתה כמו הציפורים הראשונות, קם מוקדם תמיד, תמיד. אם אני צריך אותך ב-5, אתה גם ב-5 תהיה. רק שאני לא. אבל בסדר. תשמע, ראית לפני שככה ניגע בעוד נושאים מעניינים, חיפשנו את הפתק הזה של מנדלבליט עם החותמת, השארתי, לא השארתי, וככל שעובר הזמן, תסלח לי על המילה, אנחנו מבינים שהחרטה הזאת פשוט גדולה. לא, כן, אתה צודק, אין פתק, אין צריך אתלך, אין שום איזה פתק שהוא חתם עליו, שתיפתח חקירה נגד ראש הממשלה נתניהו, אתה יודע, בו, זה הרי מדהים. ביום חמישי, בקרוב לחצות, הם שחררו הודעה, הפרקליטות שחררו הודעה, הודעת דובר, שהוגשו, נשלחו האישורים לפי דרישת בית המשפט לפרקליטי נתניהו, לא אישורים ולא נעליים, מדובר בתרשומות שכנראה חלקן הושחררו, שאין בהם שום אינדיקציה, כמו שהם אוהבים, אתה יודע, הם אוהבים את המילה אינדיקציה, לאישור. כלומר, אין שום מסמך שבו מנדלבליט חתום, על פתיחת חקירה, לא בתיק 4,000 ולא בתיק 2,000 וכנראה גם לא בתיק 1,000. מה שכן יש, זה כל מיני מיילים ששולחת לו ליעד בנרי, או שולח לו פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן, על התקדמות או אישור כזה או אחר בתהליך החקירה,
שהוא החל עוד לפני התאריך הרשמי שהוא מסר לפתיחת חקירה של נתניהו. זאת אומרת, כפי שפרקליטי נתניהו כתבו לא פעם ולא פעמיים במהלך הדיונים בבית המשפט, עשרות אם לא מאות פעולות חקירה התבצעו עוד לפני החקירה הרשמית, פתיחת החקירה הרשמית של נתניהו. ואני כבר לא מדבר שהתאריכים מגרסה לגרסה השתנו לגמרי. זה מאפיין מאוד את הפרקליטות לאורך כל המשפט הזה. מה שלא מצליח בשקר אחד, אולי יצליח בכמה שקרים, ואם לא יצליח בכמה שקרים, אנחנו נחליף אותם בעוד שקרים. כל התאריכים, יש בלבול עצום בתאריכים, ואתה שואל את עצמך, ככה מגישים כתב אישום נגד ראש ממשלה? יושבים עשרות פרקליטים, היד שלהם לא רועדת לכתוב כתב אישום כל כך חפיפניקי, כל כך רשלני, כל כך לא מקצועי, אז מה אנחנו, אתה יודע, האנשים הפשוטים יגידו, מה האנשים שבאים בשערי בית המשפט או מתמודדים הפרקליטות הזאת, תגידו, אם במקרה של נתניהו, של ראש ממשלה, האיש הכי חזק במדינת ישראל, נוהגים בצורה כל כך מרושלת, אז מה האזרחים הקטנים יגידו? וזה לב העניין. אני תמיד אומר, בוא, זה היתרון הכי גדול של תיקי נתניהו, שהם הציפו ביתר עוצמה, בעוצמה רבתי, את הריקבון במערכת המשפט, את החפיפניקיות, את הצורה הלא מקצועית, וזה מפחיד. את יודע, לפני כמה זמן, זוכה, אנחנו זוכרים, זוכה, עובד ציבור לחלוטין אחרי שהוא הורשע ונשלח לכלא לעשרה חודשים על ידי מי? ראש צוות השופטים של נתניהו, רבקה פרידמן פלדמן, אסור לשכוח את זה. בן אדם נשלח לכלא לעשרה חודשים על לא עוול בכפו, כי הפרקליטות שקטה והבטה ושקרה. זה מדהים, זה צריך להיות, אתה יודע, ואני לא יודע עוד כמה מקרים שלא הגיעו, כי לאנשים אין כסף ואין יכולות, ולא לכולם יש את הממון לזכור עורכי דין כדי להתמודד עם המערכת הזאת, יש לה משאבים בלתי מוגבלים. אז אנחנו יודעים על כמה בזבזו בתיקי נתניהו, זה משהו בסביבות 250 מיליון שקל, אם לא 300 מיליון שקל, זה תשומות אדירות, פשוט אדירות, שנועדו אך ורק לתפור תיק לראש ממשלה. אין דרך אחרת. כן, אין הסבר בכלל אחר לעניין הזה, אבל אתה יודע, הגיבוי הזה של השמאל, ואני מכניס לתוך השמאל הזה גם את בוגי אלון, ודיברנו עליו קודם, אני פוזל רגע למשהו אחר, אבל זה פשוט מדהים אותי. הוא מדבר כל הזמן על ראש הממשלה שהוגשו נגדו כתבי אישום, והוא לא יכול לשמש בו תפקיד. ראש ממשלה שהחוק דווקא כן מאפשר לו, אבל גונן בן יצחק גם הוגש נגדו כתב אישום, והוא אצלו ברשימה, זה בסדר. אתה מבין את המוסר הכפול הזה, אלי? זה הסיפור המרכזי, זה המערכת הזאת, יחד עם מי שתומך בה, ככה זה נראה. נכון, הסיפור הזה זה המוסר הכפול, הצביעות, הדו-פרצופיות של השמאל, אני כבר, אתה יודע, אתה מזכרת את בוגי, הרי הוא מנוע של שנאה ורפש ורעל נגד נתניהו, הוא זה שהמציא את פרשת הצוללות, הלך להעיד, במשטרה אמרה בעצמה שזה כתעי רכילות לא מבוססים, זה האיש מניע שנאה, ואתה יודע מה, אני שמח שהוא התפצל, אני בטוח שהוא לא יזכה לעבור את אחוז החסימה. הסתיימה דרכו הפוליטית לעת עתה, אפשר לומר? כן, אנחנו סוף סוף נראה את סוף דרכו הפוליטית של מי שפיזר פה שנאה והמציא, הוא פשוט המציא את תיק הצוללות. זה, צריך להבין את זה, האיש חבר לאנשי תקשורת, לא נציין את שמם, המציא את הפרשה הזו, ניסו להדביק אותה בכוח לנתניהו, עלילת דם טוב, כן, ניסו ומנסים זה... עדיין, כן? זה לא הסתיים. ראינו גם את גנץ, שהוא חושב שאולי זה יביא לו איזה חצי מנדט, כל שנייה אומרים איזה ועדה שלא שווה כלום. אני גם שמח שהחבורה הזאת מקימה, חבורת האנרכיסטים מבלפור מקימה מפלגה. סוף סוף נראה, יש לה אולי 100% תמיכה בתקשורת, אבל יהיה לה פחות... כן, אבל גם מותר לה גם לפמפם את המפלגה במסגרת יעני הפגנות, אתה יודע. הכל כן, כאן מותר. כמובן. אבל הציבור הרבה יותר חכם מכל האנשים שרוצים לקבוע את דעתו, ואני מקווה מאוד שתהיה ניצחון חד משמעי בבחירות האלה לנתניהו, שיוכל להרכיב ממשלת ימין. באמת, זו המטרה. מה שקורה הוא שכמובן התקשורת, או שתשקורת, מצטרפת כמפלגה נוספת,
פלוס הפרקליטות. צריך להבין, שתי מפלגות שפועלות ברקע כדי למנוע את בחירת נתניהו. אני מקווה שהם לא יצליחו. אני מקווה מאוד שזה, שיהיה סוף סוף רוב לממשלת ימין חזק מאוד כדי לרסן את המערכת הזאת, כי הגענו, אתה יודע, הגענו לקצה כבר. פשוט המעללים של המערכת המשפטית הזאת, איך הם דורסים, זה לא רק זכויות האזרח בנימין נתניהו, הם דורסים זכויות אזרח על בסיס יומיומי, במעצרים, בהשפלה של אנשים. זה לא ייתכן שמערכת כזו חסרת כל ביקורת, כל שקיפות, וממשיכה הלאה במינויים של אנשי שלומנו. אתה יודע, היה לי איזו ידיעה קטנה שמינו דוברת שעבדה בוואלה לדוברת פרקליטות מיסוי וכלכלה, שמה הילה, עורכת הדין הילה קובו. איך היא הגיעה לשם? אתה יודע איך היא הגיעה לשם? שטענה שראש הממשלה בדימוס. הוא חולה נפש. נכון, והיא משתפת, היא משתפת כל מיני פוסטים או ציוצים של מתנגדי נתניהו שפשוט מגדפים, משמיצים ומכפישים אותו. היא עובדת ציבור. לזלזל, מה קורה פה? כל מערך הדוברות וכל מערך הפרקליטות בנוי ממינויים של אנשי שלומנו שחושבים אותו דבר, והם חושבים אותו דבר לצד השמאלי של המפה, ואין אפשרות בכלל לגשת למכרזים בפרקליטות אם אתה לא מתוך הפרקליטות או לא מאנשי שלומנו. והמינוי הזה, אתה יודע, זה מינוי קטן אמנם, אבל לדוברת שמדברת את תיקי נתניהו, שהיא מגדפת, לא מפסיקה לגדף את ראש הממשלה, הייתכן? אנחנו צריכים לממן משכורת של דוברת, והמשכורות שם שמנות למדי, כדי שפשוט תשמיץ ראש ממשלה בעוד המשפט פתוח. זה לא יאמן, אתה יודע, אני פשוט, הדברים האלה בלתי נתפסים. לא רק שהפרקליטות היא צד משפטי בעניין, היא צד של קמפיין נגד ראש ממשלה נבחר. היא לא מספקת בפן המשפטי, היא מנהלת קמפיין נגד ראש הממשלה. זה מדהים. כן, אלי, אני רוצה לתקף אותך על משהו אחרון ככה שאני קורא בציוץ שלך ומאוד אהבתי. צייצת כך, לידיעת החמוצים ונחשי התקשורת, התשקורת, כתבת יותר נכון, 20.61% מחוסנים בישראל נכון להיום, לעומת ממוצע עולמי העומד על 0.3% בלבד, כלומר, שיעור החיסונים בישראל גבוה פי 70 לערך מהממוצע העולמי, כמובן שצרפת גם את הטבלה שמראה את זה בחול. מה? חמוציאדה? אני אגיד לך, אני אומר את זה, כל ההישג הזה של החיסונים, שאין מה לעשות, נתניהו הביא אותו, כי הוא ניהל לא מעט שיחות עם מנכ״ל פייזר ועם אנשים במודרנה, הביא את מדינת ישראל למצב שבו היא תהיה המחוסנת הכי בכירה בעולם. זה הישג מדהים. עכשיו, זה הישג מדהים מכמה בחינות. א', אנחנו נצא מהמשבר ראשונים, כי אנחנו, כל האוכלוסייה, ברובה, תחוסן עד עוד חודשיים. זאת אומרת שאנחנו נצא מהמשבר ראשונים, וזאת אומרת שיש לזה שווה ערך כלכלי, ואני מדבר שכלכלה יוצאת ממשבר, והיא תצא מהר מאוד, זה שווה עשרות מיליארדים אנשים, אבל אתה יודע, מה כל החמוצים והנחשים אומרים עכשיו? אנחנו הפכנו למדינת מיסוי, אנחנו שילמנו יותר. אז אני, לידיעתכם, גם אם שילמנו חצי מיליארד שקל, אתה יודע מה, גם אם שילמנו מיליארד שקל ולא שילמנו מיליארד שקל יותר, זה שווה את עשרות המיליארדים שהמשק ירוויח, כי ניצא ראשונים מהמשבר הזה. אנשים לא מבינים, זה הישג אדיר. ועדיין התקשורת, הנחשים האלה, החמוצים האלה, מזלזלים בהישג הזה. זה לא הוא, אתה יודע, זה קופות חולים, זה מפאי. לא, בהתחלה זה לא יקרה בכלל, אחר כך זה כבר לא המחיר. הוא. אתה יודע למה הם עושים את זה? הם מבינים שזה הישג אדיר, בוא. הם מבינים שזה הישג אדיר, וזה הישג אדיר שמגיע קרוב מאוד לבחירות. זה מטריד אותם, ואנחנו רואים שהליכוד כבר מתחזק, כי הציבור הולך וגדל, מבין שנתניהו הביא פה את מדינת ישראל להישג המשמעותי שלה במשבר הקורונה. ואני גם רוצה לדבר על שני משפטים על התחלואה. אמנם יש עלייה בתחלואה בישראל בימים האחרונים, אבל העקומה משתטחת. אנשים לא מבינים מה קורה בגרמניה ובבריטניה. בבריטניה
יש מספר מתים למיליון נפש פי שלוש מישראל. פי שלוש, אנחנו בסביבות קרוב ל-400, שם בסביבות 1,200. גרמניה גם כן הייתה הרבה יותר טובה מאיתנו לפני חודש, חודשיים ושלושה, היום היא הרבה יותר גרועה מאיתנו. כל מדינות המערב שהתקשורת הזאת נוסעת את עיניה אליהן, הרבה יותר גרועות. אני גם אתן את אחד דגמאות, שוויץ, מדינה שמערכת הבריאות שלה נחשבת הכי טובה או בין הטובות באירופה, הרבה יותר גרועה מאיתנו, הרבה יותר גרועה מאיתנו. אז חברים, המצב פה, לא שזה ולא שלא נעשו טעויות, תמיד במאבק ובמשבר נעשים טעויות, אבל השורה התחתונה, מצבנו מצוין. אין מבחינת משבר הקורונה ואין מבחינה, מבחינה כלכלית, כי המשבר הזה תפס את הכלכלה הישראלית במצב טוב, ולכן הפגיעה שלה יחסית מינורית. יש פגיעה כמו כל פגיעה בעולם, אבל אנחנו נצא משם ואנחנו נצא מהר. אני יכול להבטיח לכם, אנחנו ברבעון השני כבר נצא לצמיחה מואצת, וזה בזכות נתניהו. צריך להבין את זה, בזכות חיסונים שהביא נתניהו. אין ספק, אין ספק. אלי ציפורי, אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה רבה, והמשך בוקר שקט ונפלא. בהמשך, מישל, בוא נספר לצופים שלנו. איתנו גם חברת הכנסת מאי גולן, אראל סגל, עוד עניינים מעניינים, גם משהו שקשור במיסיון, מאוד מאוד מעניין. ככל שיספיק הזמן, ככה יספיקו הנושאים, אבל יש גם דברים שלא שואלים אותנו, ואלה הפסקות. אז הנה, הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו רגע לפני השעה השנייה שלנו כאן, תוכנית הבוקר של ערוץ 20. מהאולפן שלנו בקריית אתא, יערה זרד מצטרף אלינו, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. איזה כיף לשמוע את החיוך שלך על הבוקר, כי את בתוכך צוחקת כל כך על מה שקורה במערכת הבחירות הזאת. לפני שנתחיל, אני רק רציתי, ראיתי כאן איזה... תגיד, מה שקורה בשמאל, זה מצחיק או עצוב? לא יודע, מצחיק. עצוב זה לא עצוב, זה ככה 200 שנה, וזה מצחיק לראות את זה. רק יעל מזרחי כותבת כאן, בזכות התיקים של נתניהו נחשפנו לצערי להרבה רפש, וזה נכון. טוב, נכון. אני רוצה לשאול אותך, את ראית את ה... אין, באמת, דיברתי על זה קודם, אין אדם נקי, ישר, וכל כך שאכפת לו, כמו בוגי יעלון, שלא תהיה שחיתות וכתבי אישום, ונתניהו לא יכול כי יש לו כתב אישום, אבל גונן בן יצחק יכול, גם אם יש לו כתב אישום. מה את אומרת? איזה תותח? אני אספר לך סיפור. ישבתי לא מזמן עם חבר כנסת שאמר לי, שואלים את בוגי בבוקר מה נשמע, הוא אומר לך צוללות. שואלים אותו מה תשתה, הוא אומר לך צוללות. זה מה שהפך להיות האיש בשנים האחרונות. אתמול הוא מתבזה ברעיון, אין דרך אחרת לומר את זה. הוא יושב ברעיון בחדשות 12, הוא אומר שהוא בירר עם אותו עורך דין, אבורי, קוראים לו, הוא בירר איתו ונאמר לו שהתיק נסגר, מסתבר שהתיק פתוח, אותו אדם חשוד בפלילים, יש לו עוד אחד ברשימה, עורך דין גונן בן יצחק, עם כתב אישום. כל מה שבוגי מדבר עליו בשנים האחרונות, אתה רואה שזה הכל קשקושים, מילים גבוהות, לא שווה שום דבר. בסופו של דבר, חזרנו לאותה נקודה, הסיסמה ידועה, כן ביבי, לא ביבי. ועוד בעניין הזה, אנחנו זוכרים גם שבוגי הציר שייזנקוט יהיה מספר 2 שלו, בסוף הוא מסיים עם פרופסור חגי לוין וגונן בן יצחק. זה מה שנשאר מהמפלגה של בוגי, ואני באמת שאלתי את עצמי, מה כל הקם לרוץ עכשיו, מה כל הרעש הזה? אם הם באמת רוצים להגיע לאיזשהו ערך אלקטורלי, הם צריכים להתאחד ביניהם. אם יכול לצאת מזה משהו, אז רק בדרך הזו. רק בדרך הזו, טוב. יכול להיות שכבר בבחירות הבאות לא נדבר על בוגי אלון, ככה זה נראה, זה הכיוון. מעניין, אבל... אם לפיד יתייעץ ממנו... אני איתך. אני אומרת, אם לפיד יתייאש ממנו, מי אנחנו? כן, בסדר, כן, לפיד. לא, לפיד עכשיו בטיסה מיוחדת להסכם שלום, אחרי שהוא הביא את החיסונים, אל תפריעי לו. לא צריך להפריע ללפיד, זה הכל בחיסיון. אחר כך הוא מעורב בהכל. אבל אני רוצה לשאול אותך, אם כבר שמאל, אז בואו נדבר על יאיר גולן קצת. תשמע, יאיר גולן אתמול מציית ציוץ הזוי, שאם היה מגיע ממקום אחר בפוליטיקה, היה עושה פה... רעש בעוצמות שבאמת, ואתה יודע, הכל מסתיים בשתיקה, כמו יאיר גולן מציית, שאם יש חסידויות שלא מצייתות לחוקי המדינה, אז אולי לא צריך לספק להם שירותים, כגון בריאות בתקופת קורונה.
הציוץ הזה נמחק כעבור מספר דקות, הוא לא נשאר באוויר, ועדיין עצם זה שפוליטיקאי מעלה על ראשות המחשבה לא לספק שירותי בריאות לציבור מסוים, כי הוא כן מקיים את ההנחיות או לא מקיים את ההנחיות, אני לא מבינה איך אנשים כאלה בכלל מגיעים לפוליטיקה, איך הם נבחרים לכנסת, מי שם את הפתק כדי לשבץ אותם בכנסת, ומה... תהליכים, קוראים לזה תהליכים. תהליכים, הוא מזהה תהליכים. אנחנו רואים את הציוץ את זה על המסך, זה פשוט הזיה. ואתה יודע, ניצלנו, האיש הזה הסגן רמטכ"ל. ניצלנו. מדינת ישראל ניצלה. לא יאמן. יכול להיות שיש ציבור שבאמת תומך בעמדה הזאת שלו? אני חושבת שיש פה ציבור שיש חלקים בציבור, לא רבים, אבל יש חלקים בציבור שהם שטופי שנאה. וכל העולם הזה שהם שטופי שנאה מוביל אותם להצביע למפלגות מסוימות, בין אם זה שנאת חרדים, בין אם זה שנאת ימין, בין אם זה שנאת נתניהו. ולא משנה מי יגיד את המסר, אנחנו רואים את אלי אבידר איך הוא משתולל בחודשים האחרונים, הולך לעשות יוגה בבלפור. אנחנו רואים את האנשים האלה שפשוט ברגע שנמחקה אידיאולוגיה וכל מה שמנווט אותם... הם עושים גם צחוק מהפוליטיקה, הם עושים צחוק מהמושג הזה, הם בכלל מפדרים עצמם לדעת. לא, אבל בוא, באמת אנשים מצביעים להם, באמת אנשים מצביעים להם, אתה רואה, תראה, אני רואה את ההשתלחויות של אנשי הדגלים השחורים. באמת, לפעמים אני רואה שם את ה... אגב, בוא, אתה זוכר במוצאי שבת בשבוע שעבר? דיברתי איתך בשידור, אמרתי לך, זה אנרכיסטים אלימים. בשום מקום בתקשורת זה לא דובר, בשום מקום בתקשורת זה לא דובר, דיברנו על זה אצלך במוצאי שבת על האנשים האלה שהגיעו לשער האחורי של בלפור. ואותם אנשים עכשיו רצים במפלגה. אז כנראה שיש מי ש... שוב, זה לא כוח אלקטורלי, הם לא יעברו את אחוז החסימה, אבל כנראה שיש מי שתומך בשגרונות האלה. וגם יאיר גולן, לצערי. יערה, נשאר לנו, נותר לנו דקה וחצי, כי יש לנו מבזק בתשע, לפני סמוטריץ' מלחץ. תשמעו, מה שקורה עם בצלאל סמוטריץ' זה מדהים בימים האחרונים, הוא מתראיין גם אצלך בו, אז שימו לב, הוא מדבר על מי שהזניח את הערכים שלו. מה שנאמר על ידי פרשנים פוליטיים מהימין בחודש האחרון, בחודשיים, חצי שנה האחרונה, פתאום סמוטריץ' אומר את זה בפיו. אם סמוטריץ' אומר את זה על בנט, שהם חברים טובים, וזה מאוד מאוד מטריד, צריך לחשוב פעמיים לאן בנט לוקח את ההרפתקה הפוליטית שלו הפעם, וצריך להבין שאם סמוטריץ' לא רץ איתו, יכולים להיכנס אנשים למפלגה של בנט, והאם בנט כבר ימשיך לסמן משהו בגוש הימין, או שהוא ממש עובר ככה, שובר חד למרכז, מתנתק מהצינות הדתית? זה מעניין מאוד, כי גם אם סמוטריץ' ילך בסופו של דבר עם בנט, הרי השתמשו בדברים שסמוטריץ' אמר. בדיוק, וזה מאוד מעניין, צריך להקשיב לאמירות של סמוטריץ', הן לא נאמרות סתם, ומעניין לאן זה ילך, הכדור שלג הזה הולך וגדל, אני לא יודעת אם כבר יש, תמיד יש דרך חזרה, אבל זה כבר ככה, מה שנקרא, הרכבת יצא. תמיד יש דרך חזרה, את יודעת, אומרים, מסתכלים על סקרים, אומרים, אני לא עובר, יאללה, יש דרך חזרה. ככה זה עובד בפוליטיקה הישראלית, צריך לזכור. יש פה הרבה הפעלת שרירים, ברור שיש פה הרבה הפעלת שרירים, גם... לגמרי, והוא יודע להפעיל. יערה זרד, תודה רבה לך על הדברים, חבל שזה קצר. תודה רבה. אנחנו את השעה הראשונה שלנו כאן, של האולפן הפתוח, מסיימים. מישל, אנחנו נכין לנו קפה קצר כזה, את לא בעצם שותה קפה, אני אשתי קפה, את אשתי סודה, ומבזק קצר, ומיד נשוב. האולפן הפתוח, שעה שנייה, חזרנו, חברים יקרים, כאן מהאולפן של ערוץ 20 בקריית אתא. איזה כיף מישל להגיע, עד 10 דקות פה, אני דקה וחצי. מגיעים מהר, אבל תמיד מכניסים לי את זה בערב, לנסוע לירושלים, אבל אין כמו לנסוע לירושלים. תמיד תענוג. כל פעם שאני נוסע לירושלים, חייב להגיד לך בעליות, שאתה רואה את המשוריינים, ואתה עובר את האזור של מוצא, כל האזור הזה. הלב, אי אפשר להסביר את זה, הלב מתרחב. יש בבית. מרגיש שאין, תענוג, זה מתנה בשבילי לעלות לירושלים, אני אומר לכם את זה בצורה הכי אמיתית, ושתיגמר כבר הקורונה, שנוכל לנסוע לכותל כסדרו עם כל האנשים, יכולים לנסוע, אבל עם כל האנשים יחד, שזה סיפור אחר לגמרי, שם אתה מרגיש, חש את הדופק של עם ישראל שם בכותל המערבי, בירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, צריך לזכור ולומר. תשמעי, בואי נחזור מעבר אחד לקורונה, דיברנו 6,706, שמאומתים ביממה האחרונה, ואת יודעת, יש מריבה שלמה סביב נושא של החיסונים, ואת רואה ברשת החברתית, ואנחנו רואים את ההודעות,
אני בן 45, למה עוד לא התחסנתי? לא אני, אני קונה 45, כן? למה לא התחסנתי? אני 60, אני כל מיני כאלה, ואז מסתבר שחלק מהקופות בכללית כבר אתמול, למשל בירושלים, ראינו בני 45 מתחסנים, במכבי זה אפילו לא בכיוון, אתמול ביקשנו לשמוע את ההתייחסות של מכבי לעניין הזה, ודיברנו עם דובר קופת חולי מכבי, בואי תצפי בדברים האלה ששוחחנו איתו אתמול, הראל סגל ואני בתוכנית הסיפור המרכזי. אתה בעצם, אני אעזור לך לנסח את השאלה, אתה שואל למה רק מכבי כן. פועלת בדיוק לפי הנחיות משרד הבריאות. ועוד יתר הקופות, סליחה שאני אגיד את זה ככה, שכונה. אני אפילו אגזים ואגיד, זה ניצול החיסונים כשוחד שיווקי, ואת זה אנחנו לא נעשה. אני מוכן שנהיה לא פופולריים או פחות פופולריים. אני אפילו מבין שיהיו מבוטחים שבגלל דבר כזה יעזבו אותנו. זה לא יזיז אותנו מלעשות הדבר הנכון. הגשתם תלונה בעניין הזה? יש כאן אירוע בסדר גודל בינלאומי, וצריך לפעול כאן לפי הנחיות. אם יתחיל כאוס, אז כל דאלים כבר, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אנחנו לא במשחק הזה, אנחנו נעשה בדיוק. זה מה שקורה, כל הקופות עושות את זה. אתה אומר אתם לא, אתם יוצא הדופן בעניין הזה. כולם מדברים על הסיפור הזה, תראה מה הולך ברשתות החברתיות, ואני שואל, הגשתם תלונה למשרד הבריאות בעניין הזה? א', בוודאי שהגשנו לא תלונה, אלא תלונות למשרד הבריאות, ואני אומר שוב, אנחנו נהיה האחרונים להישאר במוצב הזה של הערכים, ושל לעבוד לפי הנחיות, גם אם כל המוצבים מסביב ננטשו, אנחנו מקווים שמי שיושב במתכ"ל יבוא ויישר את כולם, כי מה שקורה כאן הוא כאוס, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות, ואני אגיד לך עוד משהו. יש עכשיו עשרות אלפי עובדים בקופות החולים האחרות שיודעים שמה שקורה אצלם זה כאוס, שיודעים שמה שקורה אצלם זה פשוט בלגן, זה פשוט ניצול לא נכון של המשאבים, זה בזבוז, ויש אלפים של עובדי מכבי שיודעים שהם עושים את הדבר הנכון, חוטפים על זה ביקורת מהציבור, אבל אנחנו לא נזוז. מה שצריך זה לחסן את הקבוצות שבסיכון הכי גבוה להסתבך, ואני יודע שביממות הקרובות קבוצות החיסון ממילא יתרחבו ויגדלו, ולכן הרעש הזה הוא רעש שיחלוף בתוך יממות אחדות. אני קורא לישראלים, יש לנו באמת, אני אקח מערוץ אחר סליחה, אבל יש לנו ארץ נהדרת, ואנחנו נמצאים במצב מצוין, עוד יממה, עוד שתיים, אפילו עוד ארבע יממות של סבלנות, אבל שהכל יעבוד פה מסודר, אבל, העולם מעולה, מסתכל אבל... עלינו בהשתאות. טוב, ראינו את הדברים האלה, יש ויכוח. מה שראינו ברקע בתמונות בזמן שדובר קופת חולי מכבי דיבר, זה התור לכללית בארנה בירושלים. מטורף, זה לפני שעות כזה תור, וכולם רצים להתחסן משל, ואת רואה את הוויכוחים. כל הסיפור הזה, מה שבעולם היו מתים בכלל להיות במצב שלנו, אבל אומר את זה גם במכבי, ואת יודעת מה, הוא די שכנע אותי, אנחנו לא, איך אומר, שוחד שיווקי, אנחנו לא נחסן את הצעירים קודם לפני המבוגרים. יש לנו סדר, אנחנו הולכים לפי הסדר, ואת יודעת מה, שכנע מאוד. בסוף יש הנחיות שהמטרה שלהם היא להציל חיים, ולא עדיפות כזו או אחרת לאוכלוסייה פריבילגית יותר או פחות, והוא צודק, הוא אומר טיעון משכנע מאוד, שהמטרה היא לייצר סדר בכל הדבר הזה. אמנם אנחנו באמת מדינה ברת מזל, יש לנו כבר את הזכות להתעסק במי מקבל ומתי, אבל כן חשוב שזה יתנהל בצורה הנכונה, וקודם כל נחסן את מי שנמצא בקבוצת סיכון. כן, טוב, אז בואי נעבור במעבר אחד למשהו אחר, אבל הוא קשור גם לקורונה ולתקופה הזאת, ויש כאלה שמנצלים את התקופה הזאת, כדי לשגע את כולנו ובעיקר את הילדים שלנו ולנסות להפוך אותנו לנוצרים, פשוט לא יאמן. שלומי ריזל, יד לאחים, בוקר טוב. בוקר טוב, בועז. אז אנחנו מדברים על המיסיון שיחד איתכם אנחנו עוקבים אחריו תקופה, אתם עושים לא מעט פעילות כדי לנסות למגר את הטרפת הזאת, שלצערי מדינת ישראל מעלימה ממנה עין. אנחנו רואים את המיסיון הזה חוגג בתיבות הדואר, רואים חוגג אותו בהרבה מקומות, ועכשיו יש תקופה של גם סגרים וגם תקופה של קורונה, שאנשים רבים נמצאים יותר ברשתות החברתיות, יותר מול המסכים הקטנים, והמיסיון מנצל את זה, אני מבין. כן, מנצל את זה בכל הכוח. תראה, סרטון שהגיע לידינו, לידי יד לאחים, של מיסיונר בכיר, הייתי אומר אולי בכיר המיסיונרים בארץ, בשם איתן בר, מראה שהוא פונה באותו סרטון
לתורמים נוצריים אוונגליסטים בחוץ לארץ. הוא פונה אליהם בעצם כדי לקבל כספים לפעילות המיסיונרית, ואומר להם, ברגע שישראל נמצאת בסגר, מבחינתנו זה הזמן הטוב ביותר להטיף. כלומר, לא מספיק שאנשים סובלים, אנשים נמצאים בבית ומתמודדים עם נגיף, מתמודדים עם ההשלכות החברתיות והכלכליות והנפשיות של הנושא הזה, יש לנו כרגע בעיה נוספת להתמודד איתה, באים אותם מיסיונרים בחוצפה, ופשוט מנצלים את המצב הסבוך הזה, כדי להטיף לאנשים להמיר את דתם. כלומר, הם מנצלים את זה, או שאנשים משעמם להם בבית, או שאנשים נמצאים במצב של דחק כזה או אחר, ומחפשים תשובות, מחפשים להתעלות במשהו, ופשוט באים ומטיפים להם. עכשיו, אתה בועז עוקב פה הרבה אחרי באמת הפעילות המיסיונרית החצופה הזאת, ואתה יודע שהמיסיונרים, בניגוד לעבר, הם לא באים עם צלב ואומרים בואו תהיה נוצרי. הם פועלים בצורה מתוחכמת, ולכן הסכנה. כלומר, הם אומרים אנחנו קבוצה יהודית שמאמינה כביכול בכל הערכים היהודים, ועל הדרך גם מאמינים בישו. זה לא נכון, הם קבוצה נוצרית לכל דבר, יש להם תיאולוגיה נוצרית לכל דבר, בית המשפט העליון בארץ הכיר בהם כנוצרים, מבחינה היסטורית הם נוצרים, אפילו הרפורמים והקונסרבטיבים לא רואים אותם כיהודים, ומאמינים גם כן. בישו כאלוהים. כותבת לנו כאן ריקי בן אברהם גם מלא סרטונים ביוטיוב. מלא סרטונים ביוטיוב, אני מדבר איתך, פונים אלינו הורים, לילדים ונערים בגיל 12, 13, 14, שהילדים שלהם מבולבלים, כי כשהם רוצים להיכנס ביוטיוב לסרטי ילדים, אתה יודע, ילדים עכשיו נמצאים בבית משועממים, קופצת להם פרסומת על ישו, תראה עד לאיפה הגיע הטרלול הזה, ולצערנו, למרות שהחוק אוסר מיסיון לקטינים, והחוק אוסר מיסיון בתמורה לטובות הנאה כאלו ואחרים, המיסיונרים מצפצפים על החוק, מטיפים לילדים קטנים בריש גלי, מטיפים בתמורה לטובות הנאה, תוך כדי שהם מנצלים את המצב הקאוטי הזה, ומבחינת הילכים, זו מלחמה יומיומית. אני רוצה לשאול אותך לסיום, זו תעשייה שיש מאחורה מאות מיליוני דולרים, הרי אי אפשר להדפיס בכמויות, וספרים, וחוברות, ולחלק, ואנשים שמסתובבים, הרי זו תעשייה שמופעלת במכוון שבא מאירופה כדי, וארצות הברית כדי להפיל אותנו כאן. כן, לחלוטין. תראה, יד לאחים עשה בתחילת 2020 דוח שנקרא דוח המיסיון, שמראה את הכסף הגדול שמוזרם פה למיסיונרים בכל שנה, ומדובר באמת במאות מיליוני דולרים, גם מכנסיות זרות, גם ממאמינים אוונגליסטים, כי מבחינתם, ברגע שהם מצליחים לפעול ולשכנע ולנצר יהודים, הם עשו את הדבר הגדול ביותר בחייהם, ולכן הכסף פה נשפך בלי חשבון, והמיסיונרים פשוט לוקחים את הכסף הזה ועושים בו שימוש, בזמן שאנחנו יושבים בבית ובתמימותינו חושבים שהכל מתנהל על מי מנוחות, יש מאחורי הקלעים קרנות וגופים שפועלים ללא לאות עם המון כסף, עם הרבה כוח, עם הרבה אמביציה, כדי לפעול לנצל אותנו. אתה יודע, מדברים פה אפילו על קרנות מהשמאל ודברים כאלו, זה כסף קטן לעומת הכסף של המיסיון. ואני יכול לומר לך, אגב, בהקשר זה, אפליקציית עברית, שזו חנות הספרים המקוונת הגדולה ביותר בארץ, עם בית ידיעות אחרונות, משתפת פעולה עם המיסיונרים, ומוכרת במבצע, ב5 שקלים, ספר עטפה מיסיונרי. עכשיו, פנינו להוצאת עברית, הם אומרים, אנחנו מצד חופש הביטוי וחופש הדיבור והדת, לא יכולים למנוע את זה. עכשיו, אני חושב שבדיוק הפוך, מצד חופש הביטוי והדת, אל תמכרו את זה, כי אתם עובדים על אנשים בעיניים, אתם מוכרים להם ספר שהוא כאילו ספר יהודי, ולמעשה זה ספר נוצרי שמגיע פה בתרמית להטיף ליהודים. לא הייתם מוכרים ספר של כן, דייר. אני גם חייב להגיד לך לסיום, כי תשמע, הם כל כך דוחפים כסף, שאפילו באתר שלי, לפעמים קופצת פרסומת של גוגל, אנחנו לא יכולים למנוע את זה, אנחנו כל פעם יכולים למחוק את זה, נכון. קופצת פרסומת של גוגל על המיסיון, הם דוחפים לך את זה בכוח מאחורי הקלעים, ואתה מבין שיש פה תעשייה עצומה של כסף. שלום אריז, אנחנו נמשיך לעקוב איתך אחר הנושא הזה, תעדכן אותנו בכל דבר, כי אולי איזה דג בממשלה יתעורר יום אחד, כן, יבין שאם אנחנו ככה נמשיך, אז בעוד 20 ו-40 ו-50 שנה,
הם לא התמודדו בממשלת ישראל, אלא במדינת כל אזרחיה, ואולי לא קולטים את זה פה. כן, אם אתה רוצה למשפט סיכום, המיסיונרים אומרים שבזכות האינטרנט, ב-20 השנים האחרונות הם הצליחו להביא לנצרות יותר יהודים מ-20 מאות השנים האחרונות. כלומר, מה שהנצרות ניסה לעשות נזק המתה בכוח החרב, במסעות אצלה והאנקוויזיציה והכל, היא לא הצליחה כעת, היא מצליחה בזכות האינטרנט, בזכות התחכום והאומה, והשקר הזה, ותודה לך, באמת מאוד מלך, מקדיש תודה לך, תודה לך, המשך בוקר שקט, אנחנו נצא להפסקה קלה אחרי הראל סגל, מאי גולן, יש לנו עוד על מה לדבר, מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו תוכנית הבוקר של ערוץ 20, וידידי חברי היקר, הראל סגל, איתי על קו הטלפון, בוקר טוב. בוקר אור, בועז. אתה שומע אותי? אז, כן, שומעים אותך מצוין. כי אני בקושי שומע אותך, אני מוזניות. אז אם לא נשמע טוב, ננסה לשפר בדרך, וזה טוב שאתה בנהיגה ולא בצורה אחרת. מי אני שאני אטיף לך, אבל בסדר, תשמע רגע. ראינו קודם כמה, ראינו פה איזה שתי דקות מראיון עם דובר מכבי, ובאנו שנינו טעונים אתמול לשידור על הנושא הזה של החיסונים, ואז הוא קצת שכנע אותנו, לא? לא, מלכתחילה חשבתי שדווקא מכבי, אתה יודע, מתנהגים בצורה יותר זהירה, והתלונות באות לקופות האחרות, כעסתי על מכבי שהם גם כן לא עושים קומבינות, אבל הוא בא ואומר, שמע, אנחנו מטפלים, קודם כל מחסנים את אוכלוסיות היעד, וזה המחויבות שלנו, ולהשיג אותם ולהגיע אליהם. אבל יש כנראה קופות אחרות שעושות עם זה דברים אחרים, כאילו אנחנו רואים שאנשים צעירים חוסנו בקופות אחרות, גם במכבי. כן, אני לפי מה שהבנתי הבוקר, ככה קצת בדקתי את הנושא, אז אמרו לי שתוך יומיים שלושה מתחילים לרדת גם בגיל, בכל הקופות גם יחד, גם מבחינת התנהלות ומבחינת הנהלים אפילו, אז זה אומר שזה יגיע בקרוב גם לכתף שלך, כמו לרוב אזרחי ישראל, אבל במילה אחת, הראל, אתה יודע, אנחנו ממשיכים לעשות בית ספר לעולם בעניין הזה. זה מדהים, זה מדהים. הבנתי שפייר, כאילו מודרנה תיכנס בשלב יותר מאוחר, גם מודרנה הייתה חיסון מצוין, כי עבר FDA אפילו יותר טוב מאשר פייזר. כן, תשמע, תראה, זה... שלא יגידו שאנחנו שופרות, אבל זה הרבה בזכות, אתה יודע, הרי של ראש הממשלה תשמע, הוא טמטם אותם, והם נתנו לו את זה. תשמע, יאמר לזכותו. איך אומרים? במקומות אחרים, מה ששלו, שלו. כן, מה ששלו, שלו, ואתה יודע, יש גם תיקים שהם לא שלו, אבל הלבישו לו אותן. מדהים מה שקורה עם כל הסיפור הזה. תקשיב, מנדלבליט, כל הסיפור הזה של האישורים, לא אישורים, אין דרך אחרת להסביר את זה מאשר תפירת תיקים. אני חושב שאנחנו הגענו לרגע מעניין מאוד גם בהיסטוריה של מדינת ישראל ובהיסטוריה של המשפט של מדינת ישראל, וכמובן ברגע הזה אנחנו פשוט מגלים כל כך הרבה ליקויים, כל כך הרבה חורים, כל כך הרבה תהיות שעולות וכולי, בתיק של הבן אדם המשפט, אתה יודע, של ראש הממשלה. אם ככה, ככה נוקטים, ככה עובדים, ככה מתנהלים, בתיק הכי חשוב בתולדות מדינת ישראל, אוי ואבוי לנו מה קורה בתיקים של אנשים רגילים. ולכן הסיפור הזה, אתה יודע, גם האישורים, לא עניין טכני. זה ממש לא עניין טכני, זה עניין מהותי ביותר. מתי התחילו לחור, למה התחילו לחור, מה לא, האם עשו פה פישו, לא עשו פה פישו. קיצור, יודע, עוד נכונו לנו עלילות רבות ומשונות בסיפור הזה. כן, בסופו של דבר, בוא נגיד שמבחינת מנדטים זה מועיל הימין שרואה שתופרים את ראש הממשלה. הראל סגל, ניפגש הערב בסיפור המרכזי. תודה רבה לך על הדברים. בכיף הכי כפר היה לנו, להתראות מותק, ביי. תודה, תודה, תודה. הראל כל בוקר ככה עושה כושר וזה, אני בגללו עכשיו לקחתי אופניים והתחלתי לנסוע כל עוד נפשי בי בעניין הזה. אני רוצה להראות לך ולצופים שלנו, מישל, את הדברים החדים, הברורים, וקשה שלא להאמין לאיש, במיוחד שיש גם סרטונים שמתעדים את זה. אנחנו מדברים על מי שחשוד בתקיפת, או שכבר צבעו אותו ככזה, כשתקף את מפקד סיירת גולני,
יהודה שמעון, ובאמת איש מלח הארץ צריך לומר, הגיע אתמול לרעיון בלעדי בסיפור המרכזי, ראינו קטע קצר במבזק קודם, אבל בואו נראה את הרעיון שקיימנו אותו, איתו אתמול בערוץ 20. עכשיו לסיפור הבא, אנחנו רוצים לומר שלום לעורך דין יהודה שמעון, תושב חוות גלעד, אתה יכול להוריד את המסכה. ובזום שלנו גם אלחנן גרונר, מהקול היהודי, נפנה אליך קודם. אבל האם אנחנו יכולים לראות את הסרטון מהאירועים אמש? בבקשה, קודם לכן. יש לנו את הסרטון? עוד לא, רגע, עוד שנייה אנחנו נראה את הסרטון. טוב, בואו נפתח, עורך דין יהודה שמעון. בצבא טוענים, דובר צהל, הרמטכ"ל, אני רואה שר הביטחון, כולם מגנים. אתה תקפת אתמול את מפקד גדוד הסיור של גולני. אני אגיד רק כמה דברים. קודם כל לא באתי לפה כדי לתקוף אותו עוד פעם. אני באתי לפה קודם כל כדי להעביר מסר של פיוס. הדבר הזה נוגע לי בנקודה שהיא קצת מעוררת אצלי דברים מהעבר. אני ב-96 הייתי בצומת נצרים. איבדתי חבר מאוד מאוד קרוב בשם ויסאם עמר. יכול להיות מאוד שקרוב משפחה של המגד הזה, שעד היום לא ידעתי שהוא בכלל מגד ולא ידעתי שהוא קצין, יכול להיות שפיקדתי עליו בעופרת יצוקה. ב-2008 נכנסנו הגדוד היחיד, היחידה היחידה שנכנסה במילואים לתוך עזה, בחור בשם ג'מיל קיוף, ואין לי שום רצון, אחרי שהבנתי על מי מדובר בכלל, שעשה את מה שעשה אתמול, אין לי שום רצון לפגוע בו, להכפיש אותו ולהתנגח בו לשווא. בעצם אני רואה את עצמי גם כמי ששירת במשך 5.5 שנים ביחידה להבטחת שופטים, מעמודי התווך שלה בבית משפט שלום בירושלים, וגם כמי שהתנדב עד 2015 במילואים, הייתי בצוק איתן, עופרת יצוקה, עמוד ענן, אין מבצע שלא הייתי בו מחומת מגן. אין לי שום רצון לפגוע במישהו מהצבא, אלא מה? שנראה לי שהכניס אותי שלא ברצוני מתחת לאלונקה, והאלונקה היא הרבה יותר גדולה מהסיפור הזה של כן תקף או לא תקף. האלונקה היא הטיוח של המוות של אהוביה סנדק, שם הייתי עם בני משפחתי, 8 ילדים, מתוך הילדים שלי במספר, יש לי 10 ברוך השם. ברוך השם. הייתי, ובאנו למחות בשקט. במשך שעה, שעה וחצי, המחאה עברה בשקט, כשאני בכלל עומד בצד ומדבר עם ידידים, חברים ומכרים. קבוצת נערות ישבה על הכביש, ראיתי חייל, לא ידעתי מי הוא, לא ידעתי מה הוא, ניגש אליהם, לקבוצת הנערות, עם עוד כמה חיילים, ואת אחד החיילים נוגע באחת הנערות, בצורה שלי לפחות, הייתה נראית לא הולמת. ניגשתי אליו, אמרתי לו, תעזוב את הבנות, אל תיגעו בבנות, והוא בחר להדוף אותי ולדחוף אותי, לא הייתה לי ברירה. זאת אומרת, אתה אומר שרק אמרת לו לא לגוע בבנות ודחף לא, אותו. לא, הוא דחף אותי, הורדתי לו את היד, קפצו עליי 4-5 חיילים, ואחרי זה גם יותר, כפי שאפשר לראות גם בסרטונים, הרביצו לי, קראו לי את המסכה, לא אגרוף ולא שום דבר. הכל מתועד אגב, נכון? הכל מתועד. כלומר, אם... לא אני תיעדתי, זה סרטונים שאני קיבלתי, שאנשים שלחו לי מתוך ההפגנה. יפה, כלומר, למשטרה, הבנתי שהקצין, סגן אלוף קיוף, הגיש תלונה במשטרה. למשטרה יש חומרים, יכולים לראות אם הייתה פה תקיפה. גם לא במשטרה, אם אתה שואל אותי, היה פה איזשהו ניסיון הלאום, כי הקצין הזה הגיש את התלונה לידי. הגיעה ניידת שבכלל לא הייתה במקום. 20 דקות חיכיתי עם השוטר, שוחחתי איתו. הוא אמר לי, תשמע, כל האירוע מוקלט אצלי במצלמת חזה. אמרתי לו, בוא תראה לי. תראה לי, הנה אני פה. לא היה אגרוף ולא היה נעליים. מה אתה מבלבל את השכל? מה אני בכלל? אני מעוקב, אני עצור, מה אני? הוא אומר לי, אתה עצור. הגיע ניידת, הקצין הזה, איוב קיוף, שהיום אנחנו יודעים מי הוא, נכנס לניידת, נתן גרסה, השוטר אומר לי, אתה עצור, תעלה לניידת. עליתי לניידת, הסיעו אותי לתחנת אריאל. ישבתי 40 דקות בלובי, אף אחד לא ניגש אליי. כעבור 40 דקות אומרים לי, לך הביתה. אמרתי להם, מה זה לך הביתה? תגידו, מה אתם עושים, צחוק? מה, איזה מין, איפה אנחנו ברפובליקת בננות? האם יש לנו את הסרטון, להראות את הסרטון? יש את הסרטון? אין, נפל. תקשיב, מכל הסרטונים, אני חייב להגיד משהו. אני עברתי היום על כל הסרטונים, והאמת שהיום בבוקר, אחרי התפילה, ניגשתי למשרד שלי והכנתי כתב תביעה מתוך איזושהי התלהמות שעברה לי בראש נגד הקצין, שלא ידעתי בכלל קצין. כתבתי חייל א', חייל ב', משטרת ישראל, צבא הגנה לישראל והשוטר שהיה שם.
תראה, כי בינתיים הנזק כבר נעשה, כי אם אני מסתכל על הציבוריות הישראלית, אין אדם שלא גינה אותך, אין גוף שלו, הצבא, דובר וגם צה"ל. עכשיו, גם בשעה האחרונה, כן. מתוך צה"ל, מוצאים עוד הודעה בעניין הזה. שמה? אבל אם יש... שאומרת, במהלך הלילה הותקף באלימות קצין צה"ל על ידי מתיישב, במהלך ניסיון פינוי ציר שנחסם על ידי מפגינים סמוך ליישוב קדומים, הטענות על נגיעות מיניות מצד הכוחות כלפי המפגינות שקריות ומשוללות כל יסוד. אגב, הוא לא טען מיני, הוא אמר הנראות. הכוחות פעלו כנדרש לפינוי המפגינים מהציר, לאחר שאלו סירבו יש לפנות. יש כל כך הרבה עדים שם. צה"ל מגנה ומוקיע אלימות. אין, אבל איך צה"ל קובע גרסה, האמת שזה גם בעיה. אם יש תלונה למשטרה, אז מה, אז דובר צה"ל הוא כאילו... הוא נהיה משטרה. הוא נהיה גם השופט. לא הייתה גרסה במשטרה, רק היום בבוקר הגעתי מרצוני, בצהריים. כן. הגעתי מעצמי, הגעתי למשטרה, שם הודיעו לי שאני חשוד, נחקר בעזרה, על זה, אחד, שישבתי על הכביש, וכל הסרטונים רואים שזה לא נכון, ומי בגילי? אני בגילי, אלך לשבת על הכבישים. אז בואו נראה, בואו נראה עכשיו את הסרטון, בואו תצפו ביחד איתנו. טוב, אני לא ראיתי פה תקיפה, אני מניח שיש עוד סרטונים, יראו, אבל פה המשטרה חייבת... אולי מילולית, אבל פיזית זה בוודאי לא... לא, לא, פה צריכה להיות קביעה חד משמעית של משטרת ישראל, אני אסביר לך למה, כי אחרת זה נשאר כאילו, זה נשאר בוץ שהם ערכו לעורך דין שמעון, לנצח, הוא תקף קצין צה"ל. יכול להיות שזה ייגמר עכשיו כאילו באיזה, אתה יודע, בהתמוגגות, בפוגגות, כמו שהרבה פעמים קורה. אסור לוותר פה, פה צריך להיות, יכול להיות שהיה פה איזשהו עימות הזה, אבל אני לא ראיתי פה, לא ראיתי אלימות כלפי קצין. אבל אני אגיד לך איכן הבעיה המרכזית שלי, כאן שאני מסתכל על הסרטונים על זה, למה לא חיילות באות לפנות הבנות? למה להגיע למצב הזה? זה פחות בעיה שלי. כן, אני מדבר מהצד, אנחנו מכירים הרבה אירועים, שכשיש נשים, זה שוטרות, וכשיש גברים, זה שוטרים. האם אתם יודעים שהבנות יושבות שם, אתם הרי יודעים, תביאו חיילת לפנות. אני אגיד לך מה הבעיה שלי. הבעיה שלי שבכל האירוע הזה היה שוטר אחד בלבד. שוטר אחד בלבד. נראה לכם הגיוני לשלוח את פלסר גולני עם המגד, עם כל הלוחמים, עם החפק שלו, ללכת ולפנות נערות שחוסמות ציר. כן, אבל אתמול הודיעו שלטובת כל העניינים של הסגר, מכניסים יותר כוחות צהל מאשר משטרה. לפנות אותם בסדר, אבל זה מה שהיה. אני מבין את התסכול שלו. אתה יודע מה, אני מבין את התסכול שלו, ולמה הוציאו את זה עליי? אבל אתה אומר, לא תקפת אותו בשום צורה. לא תקפתי אותו, להפך. אני זה שהותקפתי, אני טענתי את זה גם לשוטר שהיה במקום. מוכן לעבור פוליגרף על זה? מוכן לעבור גם פוליגרף על זה. ותלונה שנאמר היום שאתה מגיש, זה ירד מהפרק, אני מבין. לא ירד מהפרק, אני בינתיים, אני אומר לכם כבר עכשיו, גם כתב התביעה האזרחי שהכנתי, ועשרות עורכי הדין, אם תראו את כמות ההודעות שקיבלתי היום, מכמות מעורכי הדין שאני בקשר איתם, החל מאיתמר בן גביר, כל עורכי הדין של חוננו, עוד עשרות עורכי הדין שאני חבר שלהם, ברמה האישית, אומרים לי, בוא נעזור לך לעשות את התביעה הזאת. הנה, גם אמר פה לי, ואני לא מתכוון לעשות את זה. אני לא רוצה לקרוא אותו. אבל השאלה, מה יקרה? השאלה אם אתה נשאר עם הקטם הזה עליך, כי מעכשיו, מהרגע שאיזה כתב צבאי אחד כתב... זה נגמר, זה עכשיו כל המתנחלים תוקפים. כל המתנחלים תוקפים. לא אכפת לי לסבול את הקטם. ואני אוהב, אתה יודע, שאני אוהב את חטיבת גולני והכל, ואני מניח שהרבה פה... אבל צריך פה לפעמים לדעת לעשות את זה. טוב, האמת קשה שלא להסכים איתו, ראינו כבר מאז, אני ראיתי לפחות 12 סרטונים, לא יותר כבר, ובשום סרטון לא ראיתי את הקצין מותקף. אני חייב לומר, כותב כאן איתמר טל, למה לא סימנו בסרטון את הקצין המותקף? כי הוא כנראה לא הותקף. לפחות לפי הסרטונים שראינו, הקצין לא הותקף. יש איזה משהו שרואים שהוא טיפה זז, כאילו מזיזים לו את היד או משהו, וזה די מתחבר למה... שאומר יהודה שמעון, ומי כמוני אוהב את צהל, ואתם יודעים את זה, ואת קציני צהל, אבל צריך לשים את הדברים על השולחן. שמעון יהודה, עורך דין יהודה שמעון, איש ערכי מאוד, איש שלחם במלחמות רבות, כנראה לא תקף.
צריך לשים את הדברים בשולחן. מישל, רגע לפני הפסקה יש לך איזה עדכון ממשרד הבריאות. כן, משרד הבריאות מעדכן ממש בדקות האחרונות, שכבר החל ממחר, כל מבוטחי קופות החולים יוכלו לגשת, מבוטחי קופות החולים מגיל 55 ומעלה יוכלו לגשת, לקבוע תור ולהתחסן כבר החל ממחר. אז זה מתחבר עם מה שאמרנו כאן קודם, שתוך כמה ימים, שלושה, ארבעה ימים, אנחנו יודעים, יומיים שלושה, שזה יגיע כבר לגילאי 50, אז הנה אנחנו כבר, זה ברור שאנחנו כבר שם. התקדמות מדהימה מה שקורה כאן בישראל, וזה אומר, ההודעה הזאת של משרד הבריאות אומרת בעצם, שלכל המבוגרים יש ועוד מעט אנחנו מסיימים עם כולם. זה מה שזה אומר את ההודעה הזאת, זאת אומרת הרצף הזה נמשך, אין הפסקות, וכולם בסופו של דבר יהיו מחוסנים. איזה יופי לשמוע את הדברים האלה. הפסקה קלה, אחרי אני עם חברת הכנסת מאי גולן, מיד שבים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, אנחנו רוצים להספיק כמה שיותר עוד נושאים לקראת סיום התוכנית, יש לנו עוד חצי שעה, זה בסדר. אנחנו מצרפים אלינו את חברת הכנסת מאי גולן, בוקר טוב, הליכוד. בוקר אור לך, לצופים, המאזינים. אז תשמעי, אני אתמול, אני ככה מדבר איתך ואני אכנס רגע לטוויטר הפרטי שלי כדי לראות כמה עוקבים יש לי. אתמול היה לי 30.300, זאת אומרת, 30,000 ועוד 300 עוקבים, אולי קצת יותר, אבל זה על השלוש. ואחרי, פתאום אני נכנס כזה וראיתי פחות 200. לא הבנתי למה, אמרתי פה משהו מוזר, וכל פעם עשיתי לעצמי ריפרשים לראות שזה משהו זה, ואז אני רואה את הציוץ שלך שהורידו לה 500 עוקבים. נכון. ואז אני שומע מעוד מישהו שהורידו לו עוקבים, והמחנה המשותף של כולנו, הוא מה? סתימת פיות ימין אולי? כן, לא יודע, מה, חיפשו את המילים טראמפ ואיפה שראו טראמפ הורידו, אני לא יודע, אין לי מושג. אני אגיד לך, אתה יודע, עד שזה לא קורה לך, אתה חושב שמדובר אולי באיזושהי תיאוריית קונספירציה באמת, או משהו שלא קורה. אני יכולה להגיד לך שאני סך הכל פרסמתי ציוץ תמים למדי לפני שלושה ימים, שבו אמרתי תודה לכבוד הנשיא דונלד טראמפ, שהיה באמת אחד מהחברים הקרובים ביותר של ישראל, ועל מה שעשה למען ישראל. לא באמת עוברות 48 שעות ויורדים לי מעל 500 עוקבים בשיטתיות, אתה יודע, כל יום 50, כל כמה שעות יותר נכון 50, זה אגב עדיין ממשיך לרדת, הייתי 20,700, היום אני 20,100, זאת אומרת כבר יותר מ-500, ואתה מבין, אתה מסתכל, והכי מצחיק זה שאתה מקבל כל יום הודעה על זה שמתווספים לך עוד ועוד עוקבים, אתה מסתכל גם על החשבון של ראש הממשלה, אתה מסתכל על ישויות ימין, אני מדברת איתך על עשרות אלפי עוקבים מהטוויטר שיורדים. עכשיו, השאלה הגדולה היא, האם הם חסמו אנשים שתומכים בטראמפ או פעילי ימין, או פשוט הורידו בשיטתיות עוקבים לאנשי ימין בולטים? אני חייב לומר לך מידיעה, אנחנו יודעים את זה בוודאות, לפני כל מערכת בחירות מורידים את האלגוריתם ברשתות שונות, לנו למשל, 0404, קבוע. אנחנו רואים את זה, ממש לפני כל בחירות, יש מישהו שדואג להוריד, שהתפוצה שלנו תהיה פחותה, בלתי נתפס, לא יאמן, אבל זה, שוב, מביא אותי אליכם הביתה, מאי, לחברי הכנסת, משילות. נכון. מה קורה? נכון, אז אני יכולה באמת להגיד לך שכשבדיוק על מה שאתה מדבר, שגילינו שהריץ' בעצם כשאנחנו מדברים על ריץ', אנחנו מדברים על כמות האנשים שנחשפים לפוסטינג ולציוצים שלנו, גילינו שהיא יורדת באמת כל מערכת בחירות, או בכלל כל איזו תקופה, וכמובן זה קורה רק לאנשי ימין, שלא נדבר על חסימות, על ימין ועל שמאל, בלי סיבות, בלי הסבר מספק, בזמן שאנחנו רואים אנשי שמאל שמקללים ומטרפים ומאיימים, והחשבונות שלנו ממשיכים לפעול ללא שום בעיה. באמת, לפני שלושה חודשים, כינסנו ועדה בנושא, אני ועוד חברי כנסת, ואני יכולה להגיד לך בועז, שאותם נציגים של אותם רשתות חברתיות, בטח של טוויטר, לא שלא תרחו אפילו להגיע, לא תרחו אפילו להגיב או לענות. אז באמת, אני, לעניות דעתי, כן, הצעד הבא, זה לעשות בדיוק מה שקרה בארצות הברית, וזה להפעיל רגולציה, כי בסופו של דבר מדובר בחברות פרטיות, שיש להם את כל הידע עלינו, באמת, הם אח הגדול בצורה בלתי נתפסת, נכנסו לנו לכל החיים, וגם את הדבר המינימלי שלשמענו קומו, שזה חופש ביטוי, גם את זה עכשיו הן ממדרות. ולכן אני מאוד מאוד מקווה
שכשיהיה לנו רוב של 61 בעזרת השם בכנסת הבאה, נוכל באמת לעשות פעילות שסך הכל, סך הכל, בוא אז תשמור על אותו חופש ביטוי ואותו פלורליזם ואותה דמוקרטיה שאותן רשתות חברתיות הגיעו לעולם כדי לשמר וכדי להעצים. כי בפועל אנחנו רואים באמת דריסה אמיתית של חופש הביטוי של כל משהו ימין באותן רשתות חברתיות. כן. תראה, טוויטר, שזה באמת מין רשת חברתית ברנג'אית כזאת, ככה בתוך ישראל, לא תפסה בהתחלה, ואז נהפכה באמת למין אושיות, אתה יודע, אושיית ברנג'ה שכזאת, באמת באמת הפכה לכלי לחופש ביטוי לכולם, וכרגע סותם את פיות, וזה דבר שהוא לא יכול להתקבל. אני רוצה לסיום לשאול אותך על... ראית את הפעילה בענייני מסתננים? איזה יופי. כן, כן, פשוט חרפה, חרפה שאין כדוגמתה. עוד, אתה יודע, אני אגיד משפט קשה, אתה יודע מה זה להשתים מהמקפצה, זה בדיוק, אם תחפש את זה במילון, על מדיניות הממשלה, זה בדיוק מה שתמצא. משרד המשפטים ממנה רפרנטית לנושא הגירה, מישהי שהייתה פעילה כנגד מדיניות הממשלה, ובעד אני משוותה אפילו את מדיניות הממשלה, לתקופה של הנאצים, טוענת שצריך להזרח את כל המסתננים ולהשאיר אותם פה, הפגינה, הייתה פעילה בתוך ארגוני הסיוע הקשים ביותר למען המסתננים ונגד אזרחי מדינת ישראל, ואותה בועז, אותה ממנים לרפרנטית במשרד המשפטים לענייני הגירה, זה פשוט חרפה שאין כדוגמתה, זה עוד דוגמה מובהקת. לזה שכל איש מהמחנה הלאומי היום שבא בטענות למה מדיניות הימין לא באה לידי ביטוי, זה כי אין לנו רוב בכנסת, ואם דברים כאלה ימשיכו לקרות, לא נוכל להביא לידי ביטוי שום דבר ממה שאנחנו באמת רוצים ומאמינים בו. חברת הכנסת מאי גולן, מאוד מודה לך על הדברים, תודה רבה, המשך תודה, בוקר נפלא ושקט. הפסקונת אחרונה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, מישל, אני חייב קצת לצחוק. אני לא יכול ככה לעשות איזה משהו כזה, איזה מזל שיש את מתחם ההפקר הזה בבלפור, איזה מזל שהם באים שם לעשות בלגנים, ואיזה מזל שיש לנו את מוטי קסטל שלנו שמתעד. תראו איזה יופי. מוטי קסטל, בוקר טוב. בוקר טוב. אז כל פעם שאני, איך אומרים, בעליות לקסטל, אני מנסה לבדוק מה יהיה הסרטון הבא שתשחרר לנו. אנחנו רואים ברקע על המסע. היי, תסלחו לי. תראו את זה עם המזרק, זה פשוט... מזכיר לי את השיר, אלף קבעים. מתקרני, מה המזרק? בסדר, נו. תשמע, זה פשוט מדהים. איך אתה לא צוחק שם בזמן שאתה מצלם? אני אגיד לך מה, האמת שזה באמת נורא מצחיק. בפן הקומי אין ספק שזה דבר משעשע, אבל אני אומר, אם אנחנו מתנתקים רגע מהצחוק, הדבר הזה הוא מקומם ברמות. החגיגה שהייתה שם במשך ערב שלם של אנשים, מסיבה, הם גם אומרים ברמקול, אף אחד לא יסגור אותנו, אף אחד לא יגיד לנו מה לעשות, כאילו פשוט, באמת כמו שאמרת, שטח הפקר, מצפצפים על החוק. אני חייב להדגיש שהמשטרה לא נראתה שם במשך ערב שלם, וזה הדבר שאתה אומר, מה הולך פה? יש פה מדינה בתוך מדינה, כאילו בבתי כנסת אסור להתפלל, אנשים לא יכולים להתכנס יותר מ10 או... ופה עושים מה שרוצים. שאלתי גם אני, וגם שלחתי מישהו לשאול את השוטרים, למה אנשים פה במזרקה, למה אין כאן אכיפה? ושוטר אמר, תראה, האנשים במזרקה כבר קיבלו דוחות, והם ממשיכים ללכת בלי מסכות, אין לנו מה לעשות. אז א' כל, זה לא נכון, ערב שלם לא היה שם שוטר אחד, אף אחד לא קיבל שם דוח, ואני מוכן... אתה מדבר ואני נקרא מצחוק, תשמע, אתה מדבר, אתה רציני עכשיו, אני צוחק. אני חייב להגיד לך שאני רואה את התמונות האלה ואני צוחק, ואני לא בטוח שכולם היו מבינים אם היו נותנים להם דוחות. יש שם חלק של דעתי בכלל לא בפוקוס. אני לא רוצה להיכנס לכל מיני מילים כאן, לא יודע מי כן מי לא, אבל תשמע, מה שזה, זה, זה לא תרללת, זה תרלול מטורלל מכל התרלולים שיכולים להיות. זה החבר'ה שרוצים לשלוט ולהחליף את נתניהו. לא יודע, אין לי מילים. אתה יודע, באמת כל הכבוד לך שאתה מצלם, כן, הייתי, אני לא יכול להיכנס למתחם כזה בכלל. זה פשוט הזיה, זה לא הפגנה, מישל, זה לא שום דבר שהוא לתקן, זה כי זה מקולקל מה שאנחנו רואים, זה קלקול אחד גדול. תראו, תסתכלו על התמונות, לא יאמן. זו הפגנה,
זה בגץ, זה הפרצוף של בגץ, זה הפרצוף של מנדלבליט, אתם רואים? זה האלה המחליטים, זה הפרצוף. תסתכלו עליהם, תסתכלו על מערכת המשפט. הנה התמונות, הנה מערכת המשפט שלנו, בטירוף המטורף הזה שנותנים בזמן קורונה, בלי מסכות. אגב, גם הישיבה הזאת על הכיכר ועל המזרקה, זה עבירה על החוק, זה רכוש ציבורי. יש פה הרבה דברים שאף אחד לא שם עליהם בכלל, ונותנים להם להתרחש, וזה פשוט מרתיח לראות את... אתם מצחיק מצד אחד, מצד שני מרתיח עד כמה אנחנו מטומטמים. מטומטמים, פשוט מערכת משפטית מטופשת, מטומטמת, מטורללת. ככה זה נראה, ומוטי, טוב שאתה ממשיך תעד לנו את זה, לפחות שהעם יבין איך זה נראה, ומה עוד העם יבין? איך עושים מנדטים לימין? כשאתה רואה אותם, אתה ממהר להצביע, אתה אומר, וואלה, בחירות עכשיו, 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 כדי שלא נראה את הסלטות האלה, הם עושים לנו סלטות, לא יאמן. מה זה קשור להפגנות? מה זה קשור להפגנות? אתה לא יודע מוטי, אתה רואה מה שאנחנו מכירים על המסך, את התמונות שלך, אבל קראטה קיד, יאללה, חזרנו לשנות ה-80, סרטים. גם יש שם סגר, אתה יודע, אז אנשים באים למסיבה, אין ספק, אין עבודה, באים, אומרים את זה בכל רע, זה מה שהם עושים. טוב, ראינו גם את התיעוד שלך עם אלי אבידר, זה בכלל מי שמעודד את העניינים האלה ובא, זה חצי צחוק, נבחר ציבור, ואתה רואה את זה בתוך כל הסרט הזה, ואתה יודע, נכון, אני לפעמים הרי אומר לך, בוא בינינו, אנשים לא יודעים, אבל לפעמים אומר לך, עזוב, תפסיק תעד אותם וזה, אבל כל פעם אתה ממשיך תעד, וכל פעם אני אומר מחדש כמה זה היה חשוב, כי תראו באמת, תסתכלו על התמונות האלה, חברים, באמת, בוא, עזבו שמאל ימין, להסתכל על הדברים האלה, זאת תרללת, זה אנשים שאני לא בטוח שהם באמת רוצים להחליף את השלטון או שביבי מעניין אותם בפחות חלקם. לא יודע, תסתכלו, מה זה קשור? מה הריקודים האלה קשורים עכשיו? מה זה? ריקודים על ההצלחה בקורונה כמו החיות? מה זה אמור להביע? למה בלי מסכות? למה האיש הזה שהמשטרה עכשיו מזהה אותם? היא מכירה אותם, למה הם לא קיבלו כנסות? למה עכשיו הם לא מקבלים כנסות? מוטי, תגיש שאילתה למשטרה היום, אגב, על התמונות הברורות האלה של האנשים המוכרים, תשאל למה לא פנו אליהם לתת כנסות. הרי שמזהים מישהו שעובר, רגע מוטי, שמזהים מישהו שעובר עבירת נהיגה, אחר כך, או מספר שנקלט אחר כך, ממהרים לתת כנס. למה כאן לא נותנים? למה הבחור הזה שעומד על המזרקה, ההשחתה הציבורית הזאת, פוגע במשהו ציבורי, למה הוא לא חוטף כנס? לא מצליח להבין את זה. אני אגיש שאילתה בו, אז, אבל אני אגיד לך גם, זה גם קצת מייאש, גם ההודעות דוברות הגנריות, יגידו, המשטרה עושה את עבודתה ללא מסור פנים או ללא הבדל בין האוכלוסיות השונות, ואתה יודע, אנחנו רואים, אני רוצה לומר לך גם עוד מילה, גם בעניין החסימות של הכבישים, המשטרה חוסמת מיוזמתה רחובות שלמים בשביל קומץ הזויים הללו, בשביל המסיבות הפרועות האלו, ואילו חבריו של אהוביה, או לא משנה, אוכלוסיות אחרות שחוסמות כביש, לא שאני בעד חסימת כבישים, אני נגד חסימת כבישים בכל צורה ובעד כל מטרה שלי. אני חושב שחסימת כבישים זה דבר פסול בתכלית. אבל אם המשטרה חוסמת יוזמתה כבישים, אז למה פה איזה חצי כביש שחוסמים ישר מפעילים כן, מוטי, אתה תמשיך לתעד לנו כדי שנוכל לצחוק לפעמים בבוקר וגם לתעצבן, זה ביחד, זה מתאים לערכי התוכנית שלי. אז תודה רבה לך והמשך בוקר טוב. פנה למשטרה, נראה מה הם אומרים שם, תן להם את התמונות הברורות, נראה מה אומרים, האם ייתנו דוחות שם או לא, ברור שלא, אבל אנחנו נשב להם על הראש. איתמר כותב כאן, אין מילים לתאר את הכעס שהתמונות האלה מעוררות, חייבים להוקיע זאת בכל הזדמנות, וזיו ככה מגיב לנו בוואטסאפ עם התגובה הזאת, זו לא תרללת, זו זועמה. בסדר, יש גם וגם כל הדברים האלה, בסדר, טוב, אלה רק לא ביבי, ככה זה נראה. בסדר, אני במקומו יושב כל יום בבית מחייך, עושה וי, כל יום שעובר ורואה הפגנה עושה עוד וי, הנה, סדרו לי את היום, הפגנה, זה כמו בשעונים האלה של הכושר, שאתה רץ ואתה ממלא את הגלגל והוא מסתובב לך, הנה, עשית את היומית שלך, הם עושים את היומית לראש הממשלה. טוב, בואו נעבור, זה קשור בנושאים האלה, אבל מצד אחר, מצד ההבטחה, גילי בינג, מנכ"ל בינג סרוויס, בוקר טוב לך. בוקר טוב ומבורך. אז היית אצלנו אתמול בסיפור המרכזי בערוץ 20, וזה היה מורגש קצר מדי, אמרתי לך שנשלים קצת הבוקר. תשמע, אני פגשתי בך לא פעם ולא פעמיים באירועים של הבטחה של ראש הממשלה, אתם החברה שלכם שמאבטחת, וצמודים צמודים לראש הממשלה ומכירים הרבה דברים. אנחנו לא מדברים עכשיו על הנהלים הפנימיים והחסויים, אבל אנחנו מדברים על מה שקורה באמת. ומעגל מסוים של הבטחה, מחסום שהציבה המשטרה לפני מתחם ראש הממשלה, שם רחוב סמולנסקי, ראינו את זה,
נפרץ, והמפגינים האלה כשאנחנו רואים בתמונות הגיעו עד לשער, מי שמכיר את מעון ראש הממשלה, ואני מכיר היטב, זה כאן, לא נאמר בדיוק איפה, אבל מטרים ספורים מהכניסה למעון ראש הממשלה, זאת אומרת מרחק נגיעה מראש הממשלה, ואז מה, גילי, מה עושים במצב כזה? קודם בוא נתחיל מפריצת המחסום, כנראה לא הייתה מוכנות, או שהשוטרים היו מופתעים מהשעה המוקדמת של המפגינים, ולא הייתה מוכנות והערכת מצב נכונה, והם הגיעו איך אומרים? שלא אכפת להם, גם זה אני אומר, כן. אתה יודע, בסוף אנחנו זה הערה שלי, כן, כן. יש לנו שתי דקות, אז בואו נתקדם. ולפני הגעה לבית ראש הממשלה, כמובן, זה לא כזה פשוט גם לעבור את השער הזה. אני אחוזים מאוד, אני לא רוצה להגיד 0% סיכוי להיכנס, אבל סבירות מאוד נמוכה שהיה להם את היכולות להגיע לראש הממשלה. 0% אולי להיכנס, אבל זה 100% בקלות לזרוק בקבוק תעבירה או דברים יותר קשים, אתה יודע? כמו שראיתי קודם בתמונות הקודמות, זה היה נראה כמו מסיבת רחוב או מסיבת פורים, מה שיש שם, ואנשים זה לא מאוהדי ראש הממשלה, יש שנאה מטורפת בהפגנות האלה, והמוכנות של כוחות הביטחון צריכה להיות יותר אדוקה, בייחוד של המשטרה במעגל החיצוני, מה שאנחנו עושים בדרך כלל באירועים, כפי שראית, בערכות עם מחסומים חזקים, יציבים, ועם כוח אדם מנוסה ואכפתי, שימנע מצבים כאלו. גם אנחנו היינו מספר פעמים, אתה זוכר גם שם, בבית רועם, חיצוניים, ואיתנו לא התעסקו. אז זאת אומרת, אתה מבחינתך, בואו רק נסכם במשפט אחד, אתה אומר מבחינתך, מבחינת הנהלים, זה שלקחו את ראש הממשלה, שמו אותו בחדר מוסתר בבית, אלה הנהלים, אין פה משחקים בכלל בעוד שמפרט שיקול דעת לאותו מפקד בשטח. נחצה קו מסוים, והוא לא לוקח סיכונים, אפס סיכונים בהבטחת ראש ממשלה. גילי בינג, מאוד מודה לך קצר, אבל אנחנו חייבים לסיים, קיצרו גם אותנו. תודה רבה לך, והמשך בוקר שקט. נקווה שלא נראה עוד תמונות כאלה, ושהמשטרה תסיק לקחים מהעניין הזה, כי תמונות כאלה מישל אסור לנו לראות. אסור לנו לראות. טוב, זהו חברים, אנחנו כאן מסיימים את האולפן הפתוח הבוקר, יש לנו עוד יום עמוס בשידורים בערוץ 20, אחרינו מנעסיה כאן יישב, אתם מוזמנים לעקוב ולצפות וליהנות מכל השידורים שלנו מהלך היום הזה, המשך צפייה מנה, בוקר טוב ורק בשורות טובות.